נפתח היום בעזרת השם בהלכות אבלות, בדיני האבלות של שבת. היום נעסוק קצת בדיני האבלות של שבת, ומשם בעזרת השם מקווה שנגיע לעניין של נחמת ישראל. פעלת את זה רבנו? כן, בטוח. יש לנו זכות היום לעסוק בדבר של מת מצווה. רבי יהודה החסיד כותב בספר חסידים שהלכות אבלות, דיני שמחות, זה יש להם דין של מת מצווה. למה? באמצע השנה אנשים מפחדים לעסוק בזה. לכן אין לך זמן יותר מתאים מלעסוק בדיני אבלות, כמו הלילה, כמו היום הקדוש הזה, יום של קרה עליי מועד. תגיד רבנו, מעכשיו כבר פוטסי אחד אך לא ישבו הרבה מקום, גם פה בכל חור תשים כיסא, עד שהשם ירחיב בבית המקדש, אז יהיה מקום בשפע. שב, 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 תן לו לשבת לבך, שב, שב שם. מקום קבוע שלו, כל השבוע. שב, שב. אתה יושב שם, אף אחד לא יושב שם, שב. נתחיל, חבל על הזמן. כל הכיסאות, גם פה. אתה יכול לעזור להם יותם. מי עיקרה, תשימו פה, בכל הנישות פה. קח אחד בפנים, קח אחד בפנים, שמי שנכנס, מי שנכנס שיכנס בפנים קודם כל, שסתם לא יכנסו בפנים. זהו. לכן זה זכות שלומדים היום, פותחים בדיני אבלות, בדיני שמחות, זה הזמן הכי מתאים לעסוק בהלכות האלה. אנשים כל השנה מפחדים, אבל היום לא שאין מה לעסוק, יש הרבה הרבה מדרשים והרבה הרבה חז"לים לדבר והרבה מה ללמוד, אבל הכי רלוונטי זה לפתוח בדיני הלכה, בפרט בדיני אבלות של שבת, שרבה עזובה, ואחר כך בלי נדר בעזרת השם נדבר על הנחמות של ירושלים, כמה שהקדוש ברוך הוא מרחם עלינו ורוצה לגאול אותנו. הרי אנחנו מחכים בכל רגע ורגע לגאולה שהיא כבר בפתח, והקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו. רק כמו שכותב הזוהר הקדוש בפרשת שמות בפ"ז, הקדוש ברוך הוא מחכה לדבר אחד, שאנחנו נעשה תשובה. ברגע שאנחנו נעשה תשובה, באותו רגע הקדוש ברוך הוא לא משאיר אותנו רגע אחד בגלות. גם עכשיו, גם הרגע הזה, השנייה הזאת, כל שנייה ושנייה אנחנו מצפים לעת הגאולה, והקדוש ברוך הוא בא לגאול את עם ישראל ברחמים. גאולת ישראל אנחנו רוצים ברחמים. רבנו, תוציאו פה מישהו שיוזיז יד, וישים פה 20-30 כיסא. פה, תחפו פה כיסאות, אנשים באים, ואומרו שאין מקום לשבת, חבל שילכו. כל רגע זה תורה, יש לנו זכות. אבי, תוציאו כיסאות, אנחנו נתחיל. חבל שלא נצטרך לדבר. כל חוק, גם פה, גם פה, גם פה, גם פה. תודה רבה. אז ראשית כל אנחנו נדבר בעזרת השם בדיני אבלות, אבלות של שבת קודש. צריך לדעת שבהלכות אבלות יש חילוק עצום בין אבלות של יום חול לבין אבלות של שבת. ראשית כל עלינו לברר, א', למה בשבת אין דין של אבלות? מה הסיבה? הרי אם אדם נפטר לו מת והוא אבל, אז למה בשבת פטרו אותו מדיני אבלות שהם בפרהסיה? רק דיני האבלות שבצנעה נוהגים. על מה ולמה? למה זה ככה? ומזה, כשאנחנו נבין את הטעם, אנחנו נבין האם אבל מותר לו לעלות לתורה בשבת, האם שבת של אבלות עולה לך למניין של שבעה, האם בשבת קודש אדם שהוא תלמיד חכם יכול לתת שיעור תורה בהלכות אבלות, האם, וכן על זה הדרך, גם כן, האם אדם שהוא אבל בשבעה, האם הוא יכול לעלות לתורה, האם הוא יכול לקרוא שניים מקרא ואחת תרגום, האם ברכת המזון שהיא מיוחדת לאבלים, מה שיש לנו בסידורים, האם היא שייכת גם כן בשבת, או ששמן באבלות של שבת זה לא נאמר? אותו דבר, מתי עליו להוריד את הבגדים ומתי עליו ללבוש את הבגדים? כל זה
ועוד בעזרת השם נדון היום. אז ראשית, מה שפתחנו, למה אין אבלות ביום שבת? למה אין דין אבלות בשבת? מה הסיבה? התשובה היא, כיוון ששבת זה זמן של עונג, זמן של שמחה, לא שייך שאדם יתאבל בו, זה סותר. באה השבת וסותרת לאבלות. לכן היה מי שרצה לומר שהאבלות של שבת לא תעלה במין שבעה, אבל לא נפסק ככה להלכה. להלכה גם אבלות של שבת עולה למניין שבעה. אם אדם נפטר לו מת ביום שישי, לא עליכם, ואדם קם מהאבלות, ואדם התחיל לשבת דקה אחת קודם שקיעה ביום שישי, יום שישי עלה לו מניין ראשון, ביום שבת עלה לו מניין שני. גם שבת עולה לך למניין שבעה. אבל כל הדברים שנוהגים באבלות נוהגים בשבת אך ורק בדיני האבלות שהם בצנעה, ואילו האבלות בפרהסיה לא נוהגת בשבת. למשל, דין תנחומי אבלים, מרן פוסק בסימן רשפי זין, שנוהג גם בשבת. אם אתה יודע שיש אבל ביום שבת קודש, אז כל הקהל באים, הוא עושה מניין בבית שלו. תדעו לכם שזה הדבר הנכון ביותר, ורבה עזובה גם בנושא הזה. הרבה אנשים בימי שני וחמישי יוצאים בימי אבלותם מהבית. למה? הרי מרן בסימן קופלמדה מתיר, וזה ירושלמי ביומה בפרק זין, שהתירו לאבל להוביל לו ספר תורה. מביאים בעשרה, זה הנכון יותר, ואם אין, אז אפשר גם כן לסמוך פחות מעשרה. עדיף שאדם מביאים לו ספר תורה במקום צנוע, במקום שמור, במקום של, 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 של לא ישנים שם, ויש שם כיסוי, אין שום בעיה להביא לו ספר תורה לתוך ביתו. זה הדבר הכי נכון, שאבל לו יוצא מפתח ביתו שבעה ימים, ובפרט אם שעת יציאת הנשמה הייתה באותו מקום. גם הדין הזה שעכשיו הזכרנו, שיציאת נשמה באותו מקום, זה אנחנו מזכירים ומשתמשים עם זה בהרבה מקומות. דוגמה למשל, יש צפיפות בבית ולא כל כך נעים, אפשר להידחס, כן אפשר להידחס, אבל מצד שני קיים עליהם שעווה לא יוצא מפתח ביתו. איפה אתה משתמש בהלכה הזו? פה. אם אתה יודע ששעת יציאת הנשמה הייתה איפה? לא עליכם בבית חולים או במקום אחר, ושימו לב כמה חולים מבקשים לפני הפטירה, אל תוציאו אותנו מהבית. כמה חולים, כמה חולות, אחד יסתכל, כל אחד יסתכל על הוריו, על דודיו, על קרוביו, יראה שהם סימנו לו או שאמרו לו, תשאיר אותנו פה, נוח לנו פה. עכשיו ההורים, הילדים לא תמיד הבינו, לא הבינו תמיד שהמצב הוא קריטי. מה עשו? היו שם, היו בתוך הבית חודש, חודשיים, שלוש, יום לפני הפטירה רואים שהמצב שלהם יידרדר, לוקחים אותם שם, כאילו זה עוזר שם. זה לא עוזר, אולי זה עוזר להפך, השם ישמור. לוקחים אותם לשם, ואז יש צער לנשמה. כי הנשמה אין לה מנוחה בשעת הפטירה שלה כמו המקום שהיא מכירה. אין יותר, תראו, יש במכתב של צוואה של הרב לפקוביץ, לפני שהוא נפטר, כמה שנים לפני, הוא כתב צוואה, ועוד הרבה גדולים כתבו את זה. אמר, אני אבקש מכם שגם אם אחלה במחלה אנושה וגם במצב לא טוב וכו', לא תשאירו אותי בשום מקום אלא בביתי, כי נוח לי למות ליד הספרים, איפה שכתבתי, איפה שלמדתי, איפה שנתתי שיעורי תורה, שם המקום הכי נוח לי. ככה אמר עליו השלום. גם הגאון רבי סלמן חוגי עבודי נפטר על הגמרא באמצע השיעור, היה יושב באמת התלמידים שלו, גמרא מסכת מגילה היה, נרדם באמצע. היה שם רבי סיפר לי את זה, עבר שם רבי יוסף עדס, שהוא היה מבין בענייני מתים, אז השאר קראו לו, הוא בא, תוך דקה, בא, בדק, לקח נוצה, העביר לו על האף, אמר אין מה לקרוא, לא לאמבולנס, ולא למדע, ולא לאף אחד, החכם כבר מסר את נשמתו בגן עדן, על הגמרא נרדם, ככה, ביטת נשיקה, בתוך הגמרא, פלא פלאות, איזה זכות זאת? למות על הגמרא? רבי דוד בחצרה, שמקום דמו, איך הוא נהרג? שכל הלילה הוא והשמה שלו, שטרית, היו יושבים, רבי דוד שמקום דמו, בשנת פירת הוא נפטר. הוא אמר לו, תדע לך, אני רואה גזירה קשה על כל העיר, ואני מוכן למסור את נפשי על קידוש השם. כל הלילה היו לומדים שער הכוונות בדירוש אין נקמות השם, אין נקמות הופיע, על עניין של... שלמות על קידוש השם של עשרה ארוכי מלוכה, שהיום הזכרנו אותה בפיוט ואלה הזכרה, בקינה אלה הזכרה.
וככה כל הלילה היו יושבים ועושים. קודם עמוד השחר, תפסו את שניהם, לקחו אותם ושמו אותם בתותח ולא עליכם ביטרו אותם למוות. וככה הגענו על כל העיר. וכמה בבא סאלי עליו השלום, כמה היה מצטער עליו. במשך שש שנים, סידנא בבא סאלי לא הפסיק לצום. כל השנה, לא רק ביורצייט שלו, כל השנה היה צם. צומות, מי יכול לצום כל השנה? יכול לצום יום, יומיים, חודש. לצום כל השנה, ושש שנים לצום, כל כך קשה. עד שבא אליו, היה יום השנה שלו השישית, בא אליו רבי דוד השם מקום דמו, בא אצלו בחלום, אמר לו, רואה אותו מטפס, מטפס פתאום, מחכה רבי דוד במחצר, מחכה, פתאום שומעים, אברהם אבינו, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד, דוד, קוראים לרבי דוד, מכניסים אותו. וכל מי רואה את זה, כל זה רואה בבא סאלי. אז הוא שואל אותו, אומר לו, אתה רואה את כל זה? אמר לו, כן, מי זה כל אלה? הוא אומר, אלה אבות הקדושים. אמר לו, תגיד, אז למה אתה פה? הוא אומר לו, עכשיו בא דוד המלך בעצמו, בא מכניס אותי לתוך המעגל, אני יושב עם אבות הקדושים. למה אתה יושב מתאבל ובוכה על זה שאני נפטרתי מן העולם, במיטה משונה? אמר לו, בשביל מה לך? קום, תשמח. באותו זמן, בבא סאלי היה עושה הילולה ושמחה ביום הזה. במקום יום של תענית, יום של צער, היה עושה יום של שמחה. כמובן שזה צדיקים שהם עולים שם, כתוב בזוהר הקדוש בפרשת בראשית, דף למתת עמוד ב' ודף למתת עמוד א', שיש שם שבע היכלות למעלה בעולם העליון. אחד אחד יושב שם, יושבים שם הגרים. ואיפה הם נמצאים? הגרים, אומר הזוהר, הם נמצאים מעל עם ישראל. זאת אומרת, אנחנו נמצאים פה. אנחנו נמצאים בהיכל הזה. ואילו אלה הגרים נמצאים כאן, והם מלמעלה, כלומר בקומה השנייה, הם מרחוק, מלמעלה רואים את הגיהנום. כך אומר הזוהר. והם רואים את הגיהנום, רואים את החברים שלהם, רואים את אלה הגויים שלא שמרו ברית קודש, כך אומר הזוהר, ושלא יניחו תפילין, שלא שמרו תורה, שלא יתקרבו להשם יתברך. מי שמתגייר זה זכות שלו, והם לא זכו להתגייר. אז הם בוכים, הם רואים שם את אלה הגויים, יושבים בתוך המקום הרותח שם, והם מצטערים, יש להם צער נורא והיום. בא אליהם, ואז באים הגרים, ומתחילים להודות לקדוש ברוך הוא. ולכן הקדוש ברוך הוא שם את הגרים בהיכל הזה, בזוהר, כך אומר הזוהר הקדוש, שם אותם למעלה, בשביל שהם יודו לבורא העולם על הנס הגדול שהוא עשה איתם, שפדה אותם, איזה ניסים ש... הכך בהיכל השני יושבים אלה שסבלו ייסורים בעולם הזה, אלה שלא עליכם סבלו ייסורים, מי שמת לו בן בחייו לא עליכם, יושב שם בהיכל השני ורואה השתבר, קיבל את זה באמונה, זה לא סתם, ויש לו מת לומד, וזה צער, זה נורא, והיום אנשים לא משלימים עם זה כל החיים. הרב שמעון הגסי נפטר לו בן בחייו, והוא אמר שגם יעלה, אחרי שהרבן לו בן ישחי אמר לו שהבן שלו היה נשמת נדב ואביהו, הוא אמר אני אעלה לשמיים אחרי 120 ואני אבוא לכיסא הכבוד וזעזע את בורא העולם, ואני אגיד לו, רבונו של עולם, למה רק אתה להתאבל? הוא אומר, וגם אחרי שישיבו לי תשובה אינני יודע אם אני אתנחם. כך אמר רב שמעון הגסי עליו השלום. זאת אומרת, זה צער מיתת בנים, שמצילנו. לא סתם הגמרא אמרה שמי שמת לו בן, נוחלים לו כל עוונותיו. ואלה, זה ההורים שלהם נמצאים באחד השני. והם הילדים האלה שנהרגו בגיל קטן, מחולאים או לא עליכם וכל מיני דברים. הם איפה נמצאים? הם נמצאים באחד החמישי. ככה זוהר כותב. אחר כך, באחד השלישי, בזוהר בראשית כתוב, אומר הזוהר הקדוש שבאחד השלישי, שם נמצאים אלה שמתאבלים על חורבן בית המקדש. אלה נקראים אבלי ציון, כי הם אכפת להם. מי שאכפת לו מבית המקדש, הוא יושב בהיכל השלישי. לא זוהר חדש, זוהר רגיל. אומר הזוהר הקדוש, ושם הם יושבים ומורידים דמעות כמים, והקדוש ברוך הוא מעלה אותם למעלה בעולם העליון, בהיכל השלישי, והשתבח שמו, ושם אנחנו מקבלים את הנחמה האמיתית. רק שם. פה בעולם הזה זה העולם של הגלות. אבל כמו שכותב רבי אברהם מני, בנו של רבי אליהו מני עליו השלום, רבי אליהו מני היה יושב כל לילה ובוכה על חורבן בית המקדש, והיה לו כוס של דמעות, כל מי שהוא חולה, נותן לו קצת מהדמעות שלו, שם עליו, ויש לו טיפות פלא, מרפא אותו. מכוח מה? מכוח זה שהוא בחר בתיקון חצות, כותב רבי אברהם מני עליו השלום, על מה שקראנו היום במגילה, באיכה. אומר רבי אברהם מני, תדע לך,
שהעיקר מה שהקדוש ברוך הוא גואל את עם ישראל זה כשהם עושים את, עושים את הכל למען פדות השכינה, וזה הוא מפרש את הפסוק, זאת אשיב אל ליבי על כן אוהיל. אומר בי אברהם מני, מה זה זאת אשיב? בוא, כנס פה יעקב, בוא, ניסים, בוא. זאת אשיב אל ליבי על כן אוהיל. מי זה זאת? זאת הרי זה השכינה שהיא גימטריה צום כל ממון. אומר, זאת השכינה שהיא נמצאת עם עם ישראל בגלות. אז זאת אשיב אל ליבי, השכינה שהיא נמצאת בגלות. למה אתה מתפלל? בשביל מה אתה מתפלל? על כן אוהיל, לא בשבילי אני מתפלל, אלא בשביל השכינה, כמו שהזוהר כותב בכי תצא ברש פא שם, זוהר הקדוש כותב שבאמת עם ישראל ממזמן לא צריך כבר להיגאל. והרי תורה יש לך ריבוי תורה וגמילות חסדים, ריבוי גמילות חסדים. שואל הזוהר, אז למה עדיין לא התרפאנו? למה מי ירפא לך? מי ירפא אותנו מהשברון הזה של השכינה הקדושה? אומר הזוהר הקדוש, בגלל שעדיין אנחנו לא מכוונים במעשינו לפדות השכינה הקדושה, וזה העיקר. אומר הזוהר שמה בבראשית ל"ח, ולכן באותו היכל השלישי שמה יושב, יושבים אלה שהם אבלי ציון, אלה שהם בכל עינון דעציבון על חורבן בי מקדשה, והבו שדין או שידון דמעין. אתה יודע מה זה או שידון דמעין? לא רק מורידים דמעות, אלא שופכים דמעות. שפכי כמיים לבך נוכח בני השם. אנחנו יכולים לתאר מה זה צער אחד של בורא העולם? אנחנו יכולים לתאר רגע אחד מה זה צער של הקדוש ברוך הוא? אנחנו יכולים לתאר רגע אחד מה זה צער של עם ישראל? איך עם ישראל נאנק בגלות במשך כל אותם, עכשיו כל אותם מאות שנים, כבר אלפי שנים שאנחנו בגלות? מי ירפלך, אומר ירמיהו הנביא, מי ירפלך, מי יכול לרפות את השכינה הקדושה? מי יכול לרפות? רק זה שאנחנו עוסקים בתורה, במצוות, למען פדות השכינה בלבד, לא בשביל שום מטרה אחרת. זה בצורה הזו אנחנו נגלים, כך אומר הרמק. הרמק כותב בסוף פרשת בחוקותיי, תראו את הלשון שלו, הבאתי את זה, באור יקר. תראה מה הוא כותב שם. דבר עצום, מי שקורא את זה מזדעזע. כותב שלעתיד לבוא, מי מקבל, איך אנחנו מקבלים אור לנשמה? הרי אנחנו נהיה, ככה הרמב״ם כותב, הרמב״ם אומר שאנחנו נהיה בלי גופים, נהיה רק עם נשמות. איך אנחנו נקבל כוח? מה ייתן לנו את הכוח לעתיד לבוא? אומר הרמב״ם, תדע לך שהקדוש ברוך הוא לקח את בית המקדש, לקח אותו כמשכון בשבילנו, לכן בית המקדש בתחילה שלא נקרא משכן, אלה פיקודי המשכן, משכן העדות, זה כנגד שתי בתי מקדשות, מקדש ראשון ומקדש שני, שהם בחינה של משכן, שהקדוש ברוך הוא בא ולקח את זה כמשכון בעבורנו, בגלל שהוא אוהב אותנו, לכן הוא שפך חמתו על עצים מהבלים. מה זה שפך? אנחנו צריכים להתבונן, מה זה שפך? יש בזה אריכות. שפך זה גימטריה, אליהו הנביא זכרונותו, שפך זה מתנה. לכן מה הוא לקח את זה משכון? איפה הוו נמצאת? כותב רש"י בברכותיי, שהנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בוא עם השם הגדול והנורא. אומר רש"י שם בברכותיי, שאליהו, איפה הוו שלא נמצאת? במשכון אצל יעקב אבינו. למה? אומר האלשך ברוממות אל על תהילים, אומר האלשך הקדוש, כי בית מקדש ראשון זה כנגד אברהם שקראו הר ולכן הוא נחרב, אבל בית מקדש שני הוא כנגד יצחק, הוא שדה, לכן כתוב ציון ושדה תחרש, שגם הוא נחרב. אבל בית מקדש שלישי כתוב בגמרא בפסחים פ"ח עמוד א', שזה כנגד יעקב אבינו שקראו בית, ולכן זה יהיה בית, יהיה בית לשכינה הקדושה. עד עכשיו בית מקדש ראשון ומקדש שני יש לזה בחינה של הר ושדה, שזה בחינה של שתי משכן, אבל לכן זה נחרב. אבל בית מקדש שלישי כתוב בתיקוני זוהר בדף כ"ד, כתוב בתיקוני זוהר שהבית השלישי לא יחרב לעולם. למה הוא לא יחרב? ומפני מה השניים ראשונות כן נחרבו? מה הסיבה לדבר? אומר הזוהר בתיקונים שמה, בגלל שבית מקדש ראשון ושני ניתנו על ידי בני אדם, כי דוד המלך הוא בנה את היסודות, בגלל שבני האדם עשו את זה, ושלמה המלך בנה את בית המקדש. אבל העתיד לבוא בית מקדש שלישי, ויצאת השמש בציון, הקדוש ברוך הוא נתן אש בציון, וגם הוא עתיד לבנות את זה באש. לכן כיוון שהקדוש ברוך הוא עתיד לבנות אותה, היא לא יחרב, לא תחרב לעולם. זאת אומרת, כל החורבן, כתוב בתיקוני זוהר, שכל החורבן בגלל שבני האדם היו עסוקים בזה. מה פשט בידי בני האדם? מה, שלמה המלך קטין מכאן למעד? מה? מישהו יכול להבין מה זה שלמה? כתוב במדרש בפרשת שמיני, סימן ה', המדרש כותב שמה שכל אותם שבע שנים שבנה שלמה את בית המקדש,
לא טעם אפילו טיפת יין, לא בקידוש ולא בסדר, כלום, לא טעם יין, לא הביא יין על שולחנו. למה? כי זמן שאדם מבית מקדש הקדוש ברוך הוא אין לו מקום מדור לשכינה, אני יכול לשתות יין? איך אני יכול לשתות יין? שלמה מלך לא שותה יין כל אותם שבע שנים. אז אם כך, אומר הרמק, נחזור, אומר הרמק, מה, איך אנחנו מקבלים אור לנשמה לעתיד לבוא? אומר הרמק בבחוקותיי, בעמוד רשת תתווה, פה זה על הזוהר בדף קוף י' ד'. אומר הרמק, בחייה זו הוא סוד אמורנו במוסף מפני חטאינו, גלינו מארצנו. כשאנו מזכירים חורבן מקדש בתוספת קדושה לדמיון בחייה זו, אומר הרמק, תגיד לי, אתה לא מצאת מקום יותר להכניס את חורבן בית המקדש אלא בתפילת מוסף של חג? בני חטאינו, גלינו מארצנו, מתרחקנו. יש לך זמן יותר שמח מהמועד שלוש רגלים? דווקא שמה, ודווקא בתפילת מוסף. אומר הרמק, תדע לך, כי עניין הבחייה הזו התעוררות הדין, והיינו שהקדוש ברוך הוא מתעורר בדין ובדין על אומות העולם שהחריבו מקדש והגלו את ישראל ועינו אותם ומחדש עליהם גזרות לעתיד. ואותם הדמעות, אומר הרמק, אותם הדמעות שאנחנו בוכים על בית המקדש, שאנחנו אכפת לנו מן הגאולה, נעשות אבנים לבניין המקדש שגוזר עליהם גאולה ובניין ירושלים ומקדש, לשון קוצו של הרמק. ואותם הדמעות נעשות אבנים לבניין המקדש. מהדמעות שאנחנו בוכים על בית המקדש, עם ישראל, הקדוש ברוך הוא בונה אבני המקדש, לכן הדמעות האלה הן חמות, בחינה של אש, לכן הקדוש ברוך הוא לוקח, אז זה כבר לא נקרא מעשה ידי אדם. הדמעות שלנו פה זה דבר רוחני יותר, לכן זה לא מעשה ידי אדם. מה אומר הרמק? בדמעות האלה, הקדוש ברוך הוא גוזר עליהם גאולה ובניין ירושלים מקדש. מי לא רוצה להיגאל? כולנו רוצים את הגאולה, כולנו מחכים, כולנו מצפים כל שנייה ורגע לגאולה. אומר הזוהר הקדוש, אבל אם אתה רוצה להיות באותו אחד השלישי, אתה צריך להוריד דמעות, אתה צריך להראות לך, להראות לקדוש ברוך הוא, שאתה מצטער ושאכפת לך מבניין בית המקדש. מישהו יכול לתאר מה זה צערו של משיח? יש בזוהר שמות, בדף זין וחט והלאה, שם הזוהר כותב, איך שבכל לילה ולילה יושב שם משה רבן, יושב שם המשיח ורואה את רחל אמנו במשך שלוש שעות, כל לילה וחצות לילה יושבת באבן הסחרה בהר הבית, ויושבת ומתאבל ומתפלשת בעפר, רחל היא השכינה, היא עקרת הבית. ובאותה שעה שאותה השכינה, אותה רחל אמנו, היא בוכה, ובהאוות מרוקמן, אומרת אומר הזוהר הקדוש, דיוק נין דקול שר עמין, עד יתכנשו על היהודי ישראל אבא שלום, משיח נכנס באותו המקום, איפה שעם ישראל, איפה שנכנסנו בבית, בבית האלוק, בבית השם, בבית עת החורבן, עד דהמה לרחל דדמעה והנפאה, עד שהוא רואה את הדמעות של רחל על פניה, וקודשה בריך ומנחם לה ולה צביעת לקבלת הנחומים. הקדוש ברוך הוא מנחם את רחל, והיא לא מענה לי, לא, היא מענה לי נחם על בניה, היא לא מוכנה. באותה שעה משיח צדקנו רואה את רחל אמנו בוכה. אומר הזוהר, כדן משיח ארים כלהו ובכה, באותה שעה משיח עצמו מרים את הקול ובוכה, כל הגן העדן, כל העולמות העליונים כולם מזדעזעים, והזדעזעה כל גינתה דעדן, הכל מזדעזע, כל העולמות כולם מזדעזעים. ומי נמצא שם? אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, זה כל הצדיקים. וכל עינון צדיקה יד את אמן גאו ובחו עימה. אומר הזוהר הקדוש, ככה בכל לילה רחל יושבת ובוכה במשך שלוש שעות, היא לא מפסיקה לבכות. ואז רואה אותה משיח גאה ובחה זמנת עניינה, הוא מגיע אליה עוד פעם ובוכה, למה? בשבילנו, על צערם של ישראל, כמו שכתוב בזוהר הקדוש פרשת ויקהל. הזוהר הקדוש שם כותב בדף ראשית בית עמוד א', שלמה אכן חולינו הוא נשא. אומר הזוהר שזה צערו של משיח, שמשיח לא מפסיק לבכות רגע אחד על עם ישראל. ועיקר הצער של המשיח, עיקר הבכי שלו, זה על דבר אחד, על זה שאנחנו לא לומדים תורה לשם שמיים, כך כתוב בזוהר. וזה הסוד של רבי אלעזר ברבי שמעון, שהיה לוקח על עצמו איסורים. אומר הזוהר, למה לוקח על עצמו איסורים? כי הוא היה ניצוץ משיח, ולכן הוא לקח על עצמו, הוא היה אומר איסורים איסורים בואו עליי. אומר הזוהר שמה,
בשעה שבאים אותם הנשמות מגן עדן עולם התחתון ואומרים לעם ישראל, אתה יודע שאנחנו בגלות, בשעה אתה דאמרי ללמשיך הצהרת ישראל בגלותון, אתה יודע שאנחנו בגלות? מה עונה להם המשיח? אתם יודעים מי מביא את הגלות? אינון חייביה דיבאות ולמסתק ללמיד עליהם אחרון. אלה שלא אכפת להם מקבוד שמיים. אלה שלא אכפת להם מקבוד שמיים, הם גורמים בעריכות הגלות. באותה שעה, ארי משיח קלה ובכה, על אינון חייבים דיבו עד ההוד הכתיב, והוא מחולל מפשענו, מדוכה מעוונותינו. תבין אינון נשמתים וקיימים באתראי, הוא אומר הזוהר הקדוש, ואז יש בגן עדן התחתון אחד שנקרא היכל החולים. שם כל אותם הנשמות שסבלו חולאים בעולם הזה לכפר על העוונות, נמצאים באותו מקום. והמשיח נכנס אצלם, וקורא לכל המחלות, וכל המחובים שלהם, ואומר אני מוכן לקחת את זה על עצמו. כך אומר המשיח, מוכן לקחת את זה על עצמו. וכולו אתן עלה, וכל החולאים שבעולם, כל סוגי האיסורים שבעולם באים עליו, וילמלא דאי אקיל מעלה יהודי ישראל ונטיל עלה. אומר הזוהר, אם המשיח לא היה לוקח על עצמו את עול הגלות, אם משיח לא היה לוקח על עצמו את עול החורבן, את עול הצער, להווה ברנש דיחי למזבל איסורי יהודי ישראל על ראשי דאורייתא. יהודי אחד לא יכול להחזיק רגע אחד בגלות הקשה, למה? על ראשי דאורייתא, על זה שלא יושבים ולומדים תורה. עד ההוא דכתיב, וכן חוללנו נשא, כי גבנת רבי לעזר בערה. תראה כמה משיח מסער בשבילנו. ואז אומר הזוהר, שם בשמות, דפחת, בא המשיח ומעורר מכל בכי שלו, מצטרף לכל בכי של רחל אמנו, מצטרף איתם לכל של בכי, כל הנשמות הקדושות של הצדיקים למעלה בעולם העליון. ועד שהמשיח מגיע לכיסא העליון, נזדעזע הרקיע, ואיתו 1,500 ריבו מחנות מלאכים עליונים למעלה, ככה כל לילה. ואז בא הקדוש ברוך הוא ורומז לציפור, זה אחד כאן ציפור, מי זה הציפור? זה מלאך מתת, מלאך מתת, שהוא נמצא למעלה, והוא נכנס לנחם אותו. ויתבה לגב במשיח וקרמה דקרי, עד שהוא מתעורר, מעורר את מה שמעוררת למעלה. עד שמאותו המקום נקראים שם שלוש פעמים כאן ציפור וכולם עולים למעלה והקדוש ברוך הוא בא ומנשק את המשיח על ראשו ובא משיח ומחבק את רחל ממנו ואומר לה רחל אני מבטיח לך שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו והיא לא מוכנה להתנהם עד שבא הקדוש ברוך הוא בעצמו בא הקדוש ברוך הוא בעצמו ללחם את רחל ואומר לה אני מבטיח לך אל תדאגי למד בגלות למד בוכה מענה להנחם על בניה היא מענה להנחם אומר מה הקדוש ברוך הוא אל תדאגי אני רוצה לגאול אותך אני מחכה לגאול אותך כל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מחכה לגאול אותנו אבל זה מי שאכפת לו מבניין בית המקדש כמו שכותב הדברי יציב קלויזנבורג אומר על מה שאומר רבי שלמה אלקבץ מערב שבת אנחנו אומרים מקדש מלך איך מלוכה קום מצאי מתוך ההפכה הרב לך שבת בעמק הבכה והוא יחמול עלייך חמלה אומר שמה, אומר הדברי יציב אומר מה זה קום מצאי מתוך ההפכה? מי זה קומי? כנסת ישראל שאת מאופכת בעוונות, מאופכת מסובלת ביסורים מסובלת בדמיונות כמה איסורים שיכול לתאר לעצמו בכלל מה קורה ביחילו כמה צערם של ישראל יש לך צער לבורא עולם יותר מצערם של ישראל הרי הקדוש ברוך הוא העדיף להחריב את הבית שלו כי לך המתו שפך, אמרנו, שפך אליהו נביא זרור לטוב גימטריה. שפך המתו על עצים ואבנים, הקדוש ברוך הוא קילה את כל החימה שלו, את כל הצער שלו, את כל הכעס שלו, בשביל להציל אותנו. כך אומר המדרש, כך הביא רשי בקידושין דף למד א' עמוד ב'. הקדוש ברוך הוא בהר לבוא ולעצר לבית שלו. זאת אומרת, הוא נתן יריות לבית שלו. הרג, חמל, הרג ולא חמל, חמס ו... לא חמל, לא כלום. בשביל מה? בשבילנו. ואם גם אנחנו, אין לנו בית המקדש ואנחנו באיסורים, בצער, בגלות, שזה תוקף האיסורים בגלל שאין לנו בית מקדש. אבל הרי כל המטרה הייתה בשביל שלנו יהיה מנוחה, בשביל שהוא לא יחלה בנו. ואם חס ושלום אין לנו את בית המקדש ואין מה שיחפר, אז חס ושלום, אז רק השנה לבד, שלא יבוא ולא יהיה למעלה מ-200 הרוגים בתאונות דרכים, יותר מאשר הריגות מחבלים. יותר מאלה שנהרגים על קידוש, יותר מאלה שנהרגו על קידוש השם שנמצאים בהיכל הרביעי למעלה.
בלבוש של הקדוש ברוך הוא, בלבוש פורפירה, ששם חקוקים כל אותם הנשמות שנהרגו על קידוש השם, מלבד כל זה. כל אותם נשמות שנהרגו, כל אלה שנהרגו בתאונות דרכים, אתה יכול לנו לתאר בכלל איזה צער ואיסור עם זה. היום היה איתנו בתפילה, והנה כבר אתה לא רואה אותו, השם ישמור. אתמול היה איתנו מישהו וכבר אתה לא רואה אותו. מה, זה לא איסורים? יש לך צער יותר גדול מזה, צערם של ישראל? והשכינה יושבת ובוכה, מתפלשת בעפר, על מי? בשבילנו. על הצער שלנו. על הצער של עם ישראל, אומר בי אומני, אומר בי אברהמני, וזה מה שכתוב בפסוק. זאת אשיב אל ליבי על כן אוכיל, זאת זה השכינה. אם אתה עושה תשובה, אשיב אל ליבי על כן אוכיל, לכן על מה אתה מבקש? עליה דווקא לא על שום דבר אחר. לא על הכבוד המדומה, ולא על מחלוקת, ולא על כלום. אך ורק על דבר אחד אתה מבקש על צערם של ישראל. זה מה שהשם יתברך רוצה. שנבקש על צערם של ישראל. אומר הגאון מקלויזנבורג, ולכן כל התפילה שלנו, כתוב בתיקוני זוהר, שעיקר התפילה שלנו צריכה להיות אך ורק על כבוד השכינה. וזה סוד הפסוק, כתוב שם כתוב בתיקוני זוהר, והכלבים עזי נפש. אלה הכלבים שצומחים אב אב, אלה שמבקשים אך ורק בורא עולם, אבא תן לי פרנסה, אבא תן לי פרנסה, ולא מבינים שעיקר הבקשה, העיקר הבקשה לבקש מהקדוש ברוך הוא, זה לבקש אך ורק על כבוד השכינה, למה כמה שכינת מאפרה, זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה. אומר הרב, לכן זה מה שכתוב, מקדש מלך עיר מלוכה, מי זה מקדש מלך? זה בית המקדש, זה השכינה הקדושה, מקום השראת השכינה. מקדש מלך עיר מלוכה, מקדש מלך זה השכינה הקדושה. עיר מלוכה זה ירושלים, ששם היה חכמים וסופרים, כמו שכתוב במסכת עבודת בעבוד רבי נתן פרק כ"ח, אין לך יופי כי יופי של ירושלים. מה זה יופי? גשמי אתם חושבים? אתה בא לירושלים, אתה אומר, זה יותר יפה מטבריה? נראה לי שטבריה יותר יפה מירושלים, בגשמיות. לא, זה משהו רוחני. אין לך יופי כי יופי של ירושלים. על יריחו היו עוד מריחים שם את הריח של עשן הקטורת, כתוב במסכת יומא, גם בירושלים, בשקלים מובא, שאישה לא הייתה צריכה להתבשם, קלה לי, לא צריכים להתבשם בכלל. יש ריח של הקטורת, ואף אחד לא צריך לקחת, לקנות בושם ולשים. אין. הריח הרוחני כל כך היה חזק, מה פשוט לא צריכים לשים בושם? הפשט הוא, כולם מבינים, אבל יש בזה עומק. הפשט הוא בגלל שבאמת היה כזה ריח חזק מהקטורת, שזה עד שהגיע לבגדים, אז לא צריכים להתבשם. זה הפשט, אבל העומק שבדבר זה לא כך. העומק שבדבר כל כך, הרי מה זה בושם? משהו גשמי, שאדם לוקח, קונה בושם ושם לו על הבגדים. כתוב, אין שבעו סתם לחכם לצאת מבושם לשוק, כך לשון הירושלמי, בגמרא לא כתוב ככה, בבבלי כתוב לשון דומה, לא כתוב אין שבעו, כתוב אל יצא, לא ניכנס לזה עכשיו. בכל אופן, איך שיהיה, בושם זה דבר גשמי, אתה לוקח זיעה של הסוס, ומזה אתה מוליד זיעה, בושם, ואתה שם. אז אם כן, מה המיוחד? מה המיוחד בדבר? אלא העניין הוא שבזמן שבית מקדש היה קיים, אישה לא הייתה צריכה להתבשם, כלומר, גם אישה שכולה גשמיות, כולה זה רק חומריות, כי מזה היא נוצרה, מהחומריות היא נוצרה מהבן אדם, נוצרה מהצלע של הבן אדם, אז כולה חומריות, ולא סתם היא נמשכת לחומריות. לכן אותה אישה, מה אומרת לך? בזמן בית המקדש, כל כך בית המקדש השפיע עליי, שבושם גם אני לא צריכה. כל כך אני מתקשרת בקטורת, אני מתקשרת, קטורת מלשון קשירה, אני מתקשרת בקטורת, אני מתחברת לקטורת, לקדושה של בית המקדש, אני לא מחפשת כלום, זה מה שאני צריכה, אני לא מחפשת גשמיות בכלל. אומר, לכן מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך האפך, רב לך שבת בעמק הבכה ויחמול עלייך חמלה. מה זה קומי צאי מתוך האפך? צאו מתוך הבלבולים, צא מתוך כל הדמיונות, מתוך כל המחשבות הטועות, כל מיני דברים, במקום לבכות על גלות השכינה, אתה בוכה על כסף ועל זהב, על אבנים טובות ומרגליות, על זה שאין לך בית, על זה שלא סיימת את המשכנתה, על זה שאין לך איך לחתן ילדים, על זה אתה בוכה. קום מצאי מתוך ההפכה, רב לחשבת בעמק הבכה. אם אתם נמצאים בתוך הבכי שעל הפרנסה ובכי על העולם הזה, אז אתם נשארים שם. אומר רבי שלמה לקבץ, לא, תקום, רב לחשבת בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. מספיק בכית כבר על הפחים הקטנים, כמו השוטים שבוכים על 50 שקל שנפל להם מהכיס, הוא בשבילו, לא, תפסיק, תרד מזה. אם אתם תבכו, אם אנחנו בוכים באמת מעומק הלב על בית המקדש, והוא יחמול עלייך חמלה, זה הקדוש ברוך הוא חומל עלינו. אז איך הגענו לכל זה? מהשבת, שבשבת קודש, אנחנו נמצאים בזמן של שמחה, וכיוון ששבת זה זמן של שמחה, לכן אין בו דין של אבלות. או רב שמואל, בוא. לכן זמן הזה של תשעה באב
זה הזמן של ההתבוננות, שאנחנו מתבוננים בעצם על מה חרב הבית. כמו שהרמח"ל כותב במסילת ישרים פרק י"ט, אם היה לי פה הייתי לכם קורא את הלשון שלו, כותב הרמח"ל, שימי אומר האדם, מה ייתן לי אם אני אבקיע על בניין בית המקדש וכן יכול לעשות משהו? מי אני? מה אני? מה היה אני? איש פשוט? מה? האדם פעוט כמוני, אומר הרמח"ל, יכול לבוא לעשות משהו? אומר, תדע לך, כן, שאתה בבכי שלך, אתה במעשים שלך, אתה בעצם מקרב את השכינה הקדושה. אל תגיד אני לא ראוי, אל תגיד אני לא יכול, אל תגיד המעשים שלי. לא, אתה במעשים שלך, ביכולות שלך, בכוחות שלך. תגיד תיקון חצות כל לילה, אל תגיד עכשיו שעה באב מסתיים, אני כבר, אני ושלי, אני כבר מכין את הצדנות, הצדניות לטיולים והכל. יש הרבה אנשים היום בשעה באב, לא שמים וממלאים את הצדניות. לא יודעים, בוא אופיר, לא יודעים שבאמת, פה הנה, יש לך פה מקום. לא יודעים שבאמת הקדוש ברוך הוא מה רוצה, הקדוש ברוך הוא, תפסיד מה שרוצה. הקדוש ברוך הוא באמת רוצה לגאול את עם ישראל, אבל אנחנו צריכים לדעת שבמעשים הקטנים שלנו אנחנו יכולים. הגמרא אומרת במסכת כתובות, בסמך ב' עמוד א', שיום אחד, מה מספרת סיפור? שיום אחד היה יהודי אחד שהלך בדרך, והיה עם גוי, ואותו תאיה ראה אותו, אמר, הוא הנה הוא משיג אותי. הנה, אמר לו, אתה לא יודע מה, איך אתה רץ? מה אתה רץ? בית המקדש חרב, אתה רץ? אומרת הגמרא, באותו שעה עשה יהודי הנחה, ואלוהים הפסיק לרוץ, לא יכול ללכת. אבו ביוחנן, היינו דאמרי, הנחה של אדם שוברת חצי גופו של אדם, ויש אומרים שוברת כל גופו של אדם, שתי דמות בגמרא. זאת אומרת, הנחה אחת, מה זה הנחה? אם היא הנחת אמת, רבי נחמן אומר שכשאדם בוכה מעומק הלב, אז הנחה שלא שוברת, שומעים את הצעקה שלו בכל העולם כולו. אם אתה שובר, אם אתה אומר, אחד, אבל באמת, מעומק הלב, לא סתם. מעומק הלב, כל העולם מזדעזע מהצעקה שאתה צועק. רב לחשבת בעמק הבכה והוא יחמול עלייך חמלה. לכן יום שבת קודש זה זמן שהוא לא מתאים לאבלות, ולכן לא נוהגים בו אבלות בפרסיה. נפקא מינה, ראשית כל נפקא מינה לגבי עניין של לעלות לתורה ביום אבלות. ראשית, דבר שני לגבי הבגדי שבת. נתחיל עם הבגדי שבת קודם כל. צריך לדעת, יש בזה טשטוש גדול בפוסקים, באמת, טשטוש. יש אומרים כך, יש אומרים כך, מעניין הרב עובדיה, מעניין, רוב העולם לא נוהג לפי מה שהוא כותב. הוא כותב שלגבי בגדי שבת, על פי הפוסקים, באמת, תתפללו מנחה, אבלים מתפללים מנחה בערב שבת מוקדם. לא מורידים את הבגדים, לא כלום, לא מתקרחצים, לא שום דבר. הערב שבת, 20 דקות קודם השקיעה, מחליפים את בגדי החול לבגדי שבת, ואחר כך מוצאי שבת, 20 דקות אחרי השקיעה, מורידים את הבגדים שוב, את בגדי שבת 20 דקות אחרי השקיעה, ולובשים את בגדי החול בחזרה. אומר הרב עובדיה, ואם השארת את זה כמה דקות עליך, כבר תקרא, כבר אתה צריך לקרוא את הבגדים. זה מעניין מאוד המחשבה שלו, למה? ואם אדם רוצה להתפלל לבבל, רוצה להתפלל פלג המנחה, מה הוא לא יכול לקבל שבת מוקדם? בטח שהוא יכול לקבל שבת מוקדם. איך הייתי תלוי לומר שאם אני מקבל תוספת שבת מוקדם, בפרט בירושלים, דוגמה שנוהגים שם הרבה, בכל אופן האשכנזים, ודאי בני אשכנז, או יש מקומות אחרים, חצי שעה או 40 דקות, הולכים לקבל את השבת. אז מה, אלה שמקבלים את השבת מוקדם, מה לא יוכלו, בתור אבלים, לא יוכלו לקבל את השבת? איך תגיד כזה דבר? איך אפשר להגיד כזה דבר? באמת ראיתי שהעיר עליו, בספר ברכת יצחק, בספר נפלא מאוד, של הגאון רבי יצחק ברכה, ספר מאוד עמוק, באמת, בעיון הוא כותב את זה, ושם הוא גם העיר את הנקודה הזאת, הוא אומר שהוא לא מבין, למה באמת הרב עובדיה כותב שלא יהיה אפשר, לכן הוא עושה פה פלפול, שלא רק דווקא כמה דקות, 20 דקות קודם השבת, באמת מה שאני רגיל בכל אופן תמיד לומר לאנשים, להגיד להם שבאמת פללו מנחה קודם, ואחר כך 20 דקות קודם השקיעה, אז כמו שאמרנו, כבר מקבלים עליהם את הוולות של השבת. אבל נראה באמת שאם אדם מקבל עליו את השבת, אם אדם מקבל עליו שבת, אז יכול לקבל תוספת שבת מוקדמת. אם אדם רגיל, בפרט במקומות שרגיל לקבל תוספת שבת, היא חינמי. אז 30 דקות לפני או 40 דקות לפני מי שרגיל, כבר יוכל לקבל את השבת ולהוריד את הבגדים. בכל אופן, הרבה מהפוסקים אומרים ש-20 דקות קודם השקיעה זה זמן של החלפת הבגדים. עכשיו, תדעו שהאבל שעשו ברחיצה, אני לא מדבר במקום שנהגו, מקום שנהגו אני משאיר אותם במנהג. מקום שאין מנהג אני מדבר. אבל עשו ברחיצה. איזה רחיצה הוא עשו? לא כל רחיצה אבל עשו. אבל עשו רק ברחיצת
כל גופו, ורק במים חמים. אבל פניו, ידיו ורגליו ומים קרים, אין הבדל בין ערב שבת לבין כל השבוע. אין שום הבדל בהלכה. לא בגמרא, ולא בשולחן ערוך, ולא בראשונים. אין הבדל בין שבת לבין חול. אבל שיושב בערב שבת, או ביום ראשון, או ביום רביעי, זה לא משנה. פניו, ידיו ורגליו מותר. עכשיו, כמה זה פניו, ידיו ורגליו? פניו אנחנו יודעים, זה פניו, לא ראשו. פניו. מה זה ידיו? על איפה ידיו? עד פה? עד פה? עד פה? מה זה רגליו? רגליו זה עד כאן? עד הכרסום? מה זה רגליו? עד לפה? עד הברך? רגליו זה עד המותניים? איפה זה בדיוק רגליו? גם בזה יש ויכוח. פניו, ידיו ורגליו, איפה זה נמצא? מה שנוטים באמת לומר תמיד, שפניו זה עד, שידיו זה עד לפה, אפשר להתיר. אבל גם זה רק במים קרים. המים שם פה, הוא רוצה לשים שם פה גם. אז שיחה היא אסורה אך ורק שיחה של תענוג. שיחה להעביר זה המותרת, כי זה לא לשם תענוג. יש הבדל בין להעביר לשם תענוג לבין לא לשם תענוג. אותו דבר בשעה בעד. שיחה נאסרה. איזה שיחה נאסרה? אך ורק משום תענוג. אם עכשיו אדם התלכלכו לו ידיו, ומשום היגן היה צריך לשטוף את הידיים שלו בשמפו. מה, לא לשטוף את הידיים שלו בשמפו בשעה בעד? כי אסור, כי אסור רחיצה? המותר. למה? כי כל השיחה נאסרה אך ורק שיחה שהיא לשם תענוג. שיחה שהיא לא לשם תענוג מותרת. לכן אותו דבר גם פה, אותו דבר באבל. לכן אבל בערב שבת קודש, או אבל ביום שישי, או רביעי או חמישי, זה לא משנה. יכול להשתקע, הוא יכול גם להישאר באבלותו, הוא לא חייב. זה לא עניין, לא חובה פה. לא חובה. אבל רצוי מאוד שגם אבל בערב שבת ירחץ פניו ודבר רגליו. למה? כי מרן פוסק ברכות שבת בסימן לסמך, פוסק שיש לך מצווה לרחוץ פניו ודבר רגליו בערב שבת. לכן כדאי מאוד שהאבלים ירחצו פניהם. אני אגיד לכם דבר מעניין שראיתי אצל הרב קוק, זה חידוש עצום, וכמה שניסו להניע אותו מזה לא הצליחו. אבל השנה הוא ישב שבעה, לא עליכם, על אמא שלו. אז הוא הייתי שם כמה ימים איתו. האמת שאני באתי שם היום הראשון כמה שעות, אז באתי לחזור לטבריה, יש לי פה שיעורים. אז לפני שאני יוצא הרב קוק אומר לי, רגע, איפה אתה הולך? אני נוסע בחזרה לטבריה. אומר לי, אתה לא יכול להישאר פה? למה? יש לנו הלכה, תראה כמה הנהגות. אני יש לי כתבתי כמה עשרות הנהגות מה שהוא עשה ביום שעה, ביום האבלות שלו. עשרות הנהגות. כל דבר יש לו מקום. אין דבר סתם. וגם כל דבר שהוא רואה באמת שזה צודק, אז גם אם הוא לא חשב ככה הוא לא משנה. אין לו שום בעיה. יש לו ענבה. אז הוא שיהיה בריא, רב דוב. אז איך כשהיינו שם, אחרי כמה שעות אני בא לצאת, למה הוא רוצה שאני אשאר? אולי כי נוח לו, אבל לא סתם. כי הוא רצה שיבל לא יהיה לו איסור סך דעת מהאבלות. אני הייתי יושב עם רמב"ם במלכות אבלות, ועם שולחן ערוך, וממתיר עליו, קושיות, תירוצים, מפה לשם, ממש, בכל מלכות אבלות כמעט דיברנו. סימנים שלמים, פה ושם, סימנים שלמים. עכשיו, כשאני לא הייתי, כשאני שתקתי, באים החכמים, אפילו רוצים לדבר איתו על המשפחה, הוא מעדיף שלא. הוא אומר, אבל אסור לו לשיח דעת. אחר כך, בסוף מסקנה הייתה שאם אתה מדבר על, על המשפחה, על הנפטרת, מי זה אבא שלה, מי זה אמא שלה, הוא אומר, זה גם כבוד הנפטר. כמה שזה כבוד הנפטר, אתה אומר, רגע, מי זה אבא? רגע, ומי היה סבא? פתאום הגיע הרב פוברסקי. אז הוא מתחיל להגיד, או, איפה אני זוכר את הסבתא שלכם שהייתה ילדה? וזה. אז אני שאלתי ישר את הרב, זה לא איסור סך דעת מהאבלות? אומר לו, כמה שזה כבוד הנפטרת, שמדברים בשבח שלה, מדברים עם המשפחה שלה, אבל שוב, אבל לפעמים אפשר לגלוש לכל מיני מקומות. דוגמה, בא מישהו שם, מישהו, אומר לו, דוב, ככה מישהו נכנס. חילוני, דמה. נכנס, הוא אומר, דוב, אני זוכר איך היית מכדרר את הרגל, את הכדור בגיל 13, אני זוכר איך היית מקפיץ. אז תראה, מה עונה לו הרב? לא פוגע בו. אמר לו, בטח, אני הייתי מספר אחד בכדורגל, בטח שאני זוכר, הוא באמת היה מספר, ואז הוא אומר, באמת היית מספר אחד. הוא אומר, לא ראיתי אותך, ארבעים שנה, מה איתך? אחרי זה היה שם מישהו, איזה עיראקי אחד מהכללית שם, יש שם שכונה של העיראקים ברמת גן, אז הגיע שם איזה עיראקי אחד זקן. אז הוא אומר לו, אני זוכר אותך, איפה אתה תמיד היית מביא לי את התרופות, מה שהייתי צריך בתור ילד. אמר, כן, תמיד היית ילד טוב, תמיד אתה היית ילד טוב ירושלים. תמיד היית מתנהג, כל כמה הנהגות, זה גדולה שימושה של תורה יותר מלימודה. טוב, אני בא לצאת, אני לא יכול, אני לא הבאתי מחליף לשיעור, אני לא יכול לחזור, אני לא יכול להישאר שם. טוב, אני אומר לו, מחילה, אני יוצא. אמר, תגיד, יש לך אולי כפיל, אתה יכול להשאיר פה את הכפיל שלך. סוף דבר, למפרע אני אומר, חבל שלא נשארתי. אבל לא היה לי ברירה, כי אם לא הצלחתי להשיג, ניסיתי בטלפון, לא הצלחתי להשיג מחליף. לפעמים החכם צריך לצאת, צריך לדעת, צריך להשיג לו מחליפים. טוב, אני חזרתי. אבל כבר אז, כבר סידרתי ליומיים אחרים,
נשארתי שם יומיים רצופות, אחר כך חזרתי עוד פעם, יומיים הייתי שם. אחר כך בלילה אני נשארתי שם, הוא בא אליי, הושין אותי לידו. חדר לבד. הוא ואני. ניתן לו משהו, שישנתי, לא ישנתי רגע אחד לידו, אני יכול לישון לידו דקה, דקה לא ישנתי לידו. אבל הייתי ער, הוא הלך לישון שעה וחצי, משהו כזה, קם אחר כך, אבל הוא מכין לך נס קפה. שכל, לא יאומן כי יסופר. עוד דבר סתם, דבר מיוחד שראיתי אותו, זה נפקא מינה לכהנים. לא רק לכהנים, בפרט לכהנים. דוגמה למשל, יש לך דין שאבל, הרי ישר ביום השני, אבל לא נוהג לשר כפיים. למה? כתוב בשולחן ערוך בק"ה, כי אבל צריך לתת את הברכה באהבה ובשמחה. כיוון שהוא לא שמח, אז איך יישא כפיו? לכן נוהגים שכהן לא יישא כפיו. אבל הוא אמר ביום השביעי, יום השבעה. ביום השבעה, הרי דקה מקצת היום ככולו. ברגע שמקצת היום ככולו, מה קורה? אותו רגע יצא מהאבלות. אז התפללת בנס, התפללת בתיקים, דקה אחרי זה, אם אומרים לך קום, נגמר, קמת באותו רגע מהאבלות. אז הוא אמר, האם בשחרית של הבוקר, של היום השביעי, הוא צריך לשא כפיים או לא? מה הספק שלו היה? כתוב בגמרא במועד קטן, על כל המתים, אדם, זאת אומרת, כל אחד משבעה קרובים, אם נפטר לא נפטר, ישר אדם יזדרז לקבור את הנפטר, לא מחכים בזה רגע אחד, אסור לחכות. בלטלין, בפרט בארץ ישראל, שהרמב"ן כותב שיש בזה לאו. הרמב"ן יש בזה שלוש דברים. אחד מהם לפי הרמב"ן, בתורת האדם כותב, שבארץ ישראל אם אתה משאיר מת בלילה, אני לא מדבר עכשיו לפי הזוהר, לפי הרבה נוערי שמשרה את כל החיצונים, אין טומאה יותר קשה מטומאת מת. אין יותר קשה. טומאת מת זה אבי אבות כל הטומאה. יהיה מישהי, טוב הכלב החי מן האריה המת. הוא אריה גדול, אבל הוא מת, אין מה לעשות. ברגע שמת, נעשה חופשי מן המצוות, במתים חופשי. לכן, טוב, אז הגמרא אומרת שמה, אם עכשיו, דוגמה, אתה יכול עכשיו לקבור את המת בשעה 3 בצהריים, והשקיעה מתי? ב-7. אז לא תחכה, ישר, תזדרז כמה שיותר מהר לקבור את הנפטר, כמה שיותר מהר שלא יהיה עיכובה. טוב, מה תעשה? לא יהיה עיכובה, צריך להזדרז. אומרת הגמרא, אבל על אבי ועל אמו מדחה מיתתו. אתה רוצה הרי להרוויח יום, אתה לא רוצה הרי לשבת שבעה. אז מה אתה אומר? זאת אומרת, מה זה להרוויח יום? אם, אם אתה יושב הרי דקה, הרי קודם השקיעה יקברו אותו, וכבר אתה ישבת, כבר עלה לך יום אחד, יום שבעה. זאת אומרת, למה אני אשאר באבלות עוד יום? אין לי כוח, בשביל מה? אומרת הגמרא, לא. על כל המתים באמת, חרקה ברקה. אבל על אבי ואמו, מדחה מיתתו. מה זה מדחה מיתתו? כלומר, על כבוד אבי ואמו, אל תהיה כזה מהיר, אל תהיה כזה פזיז לקבור אותם. גם אם תחכה עוד שעה, עוד שעתיים, לא דווקא לילה שלם, אבל גם אם אתה הולך עכשיו להפסיד כביכול יום, ואתה תצטרך אחר כך לשבת עוד יום בשבעה, זה לא נורא, מתחיל מיתתו. וככה באמת הרב קוק גם עשה, היא נפטרה לפני השקיעה, ויכלו לקבור אותה, ואף על פי כן חיכו, אמר מתחיל מיתתו. אז הוא הסתפק, האם כמו שאמרנו שעל אבי ואמו מתחיל מיתתו, האם אותו דבר גם בהפקעת האבלות? הרי, מי אמר? אז הרי זה תלוי ברצוני. אני אמר, תלוי ברצונו של האבל. אם האבל עכשיו, הרי ביום בבוקר, ביום השבעה, אם הוא עדיין לא קם, קצת היום ככולו למה? אם אתה רוצה לקום, אם עדיין לא קמת, מה אתה נשאר? באמת, הלכה למעשה הוא הסתפק בזה, והלכה למעשה הוא אמר שבעל תעשה עדיף, והוא נשאר, האמת שיש רבי יעקב, רבי אליהו מני, במנהגים שלו, של בית יעקב, של חברון, שם הוא כותב שאם יצא שהאבל יצא לו בשני וחמישי שהוא קם מהשבעה, האבל הרי לא עולה לתורה בשבעה שלו, אז רבי יעקב, רבי אליהו מני כותב שמנהג חברון שלא קמים, כאילו שעדיין ממשיכים, זה מצד מנהג, פה הוא נתן לך סברה חזקה, אמר לך שעל כל האבלים ממהר לקבורתם, ואילו אצל כהן מדחה מיתתו, מה זה מדחה מיתתו? כלומר, מעכב את המיטה שלו. אז הוא אומר, אם לגבי המיטה אתה רואה שאתה מנחה את המיטה שלך, אומר, מי מלא, אומר, אותו דבר גם כן, אומר, אותו דבר גם פה. לכן, למעשה, הוא נשאר עד 8 בבוקר, הוא נשאר באבלות שלו. ואחר כך הוא רצה גם שעשו לו סיום מסכת, ואחרי סיום מסכת שעשו לו, הוא אמר, הנה, זה קצת מקל מהדין. ואתם יודעים עוד דבר מיוחד שהיה אצלו בשבעה? שכל השבעה הוא לא אכל. רק בלילה. וגם אני ראיתי מה הוא אכל. ביצה, אני אומר לכם, העדות שלי. העדות שלי, לא כלי שני, כלי ראשון. אכל סך הכל ביצה, ו...
ומעט מרק, שתה מרק, כמה כוסות, זהו. בלילה היה לו נס קפה אחד, זהו. זה משהו שאתה. הוא אמר, כמן שאבל הוא ביום דין, הוא הגדיר את האבל. מה זה אבל? מה זה אבל? תראה, הגדרה של הרב קוק, הוא אומר, אבל זה נקרא, יש מת רבה, יש מת זוטה. כך הוא הגדיר את זה. מה זה מת רבה? מי זה המת הגדול? זה זה שנפטר. הוא אומר, מי זה המת הקטן? זה האבל. הוא אומר, הגדרה שלו מת זוטה. הגמרא אומרת, הרי בירושלמי, שהדירה עצמו הרי שבעה ימים, איך זה, ואחר כך חודש, ואחרי זה שנה, יראה בכל מקום שהולך, כאילו נתפס לסרדיות, כאילו מישהו רודף ערב, כאילו יש איזה פקיד חרב עליו. שבעה, לכן שנה שלמה אתה רואה לו אין שאילת שלום. עד שנולד בן. אם נולד בן זכר, כתוב בירושלמי, אז התרפא כל המשפחה כולה, אנחנו פוסקים כותבים נפקא מינה לשאילת שלום. אם נולד בן במשפחה, נולד נכד, אז אפשר. אם נולד נקבה, לא. למה? נקבה גימטריה נזק. אבל זכר גימטריה ברכה. בן בא לעולם, זכר בא לעולם, אז ברכה בא לעולם. בא הזכר, הוא מפקיע, כוח הברית, יש לה כוח להפקיע את הכל. אז תראה מה זה, כמה כל הלכה שאתה רואה ליד חכם, כמה אתה לומד. כמה אתה לומד, כמה אתה לומד, כמה אתה לומד. וגם כמה הוא הקפיד על אותם אלה שמסכנים, הם לא יודעים, הוא הקפיד עליהם. אלה החברים שלו מפעם, שהוא בשכונה, וזה הוא אמר לי פעם, הוא אומר לי, נס, יצאתי מרמת גן דתי בכלל. הוא אומר, נס. לא רק דתי, קודש קודש, הוא אומר, נס יצאתי דתי, כך הוא אמר. באמת, מקום שם, נורא בעיום, סטרה אחלה שם, אתה לא יכול לעבור רגע, כל הרחובות שם. הוא אמר, שהאבלים באים, הרי אומרים, אתה יודע, אומרים, אני משתתף בצערכם, אני משתתף בצערך. הוא מאוד הקפיד על זה. הוא אומר, זה אני משתתף בצערך, הוא אומר, זה הגויים אומרים, אני משתתף בצערך. הוא אומר, תגיד, המקום ינחם אתכם. תראה רמב״ם בשופטים, שם, הוא הקפיד להגיד את הנוסח של הרמב״ם. האמת שאני הראיתי לו את הרמב״ם הזה, ואז מאותו רגע שאני הראיתי לו את זה, הוא הקפיד. למה יש אומרים, נכון, יש אומרים בתנחומים, מן השמיים תנוחמו. יש אומרים, המקום ינחמכם. יש אומרים, ינחם אתכם מתוך שאר אבלי ציון. כל מיני נוסחים יש. הרמב״ם בפרק י"ג על מלכות אבל, כתב נוסח, וכדאי לאמץ אותו, שכולם יגידו אותו, אנחנו הספרדים כולם אומרים אותו. האבלים עומדים לשמאל, במנחמין, וכל המנחמין באים אצל האבלים אחד אחד, ואומרים להם תנוחם מן השמיים. זה הנוסח שהרמב״ם כותב, ככה בני הספרד נוהגים. בני ספרד, תראה כולם, תנוחם מן השמיים, תנוחם מן השמיים, מי יכול לנחם? נחמו נחמו עמי יאמר אלוהיכם, אנוכי אנוכי מנחמכם. מי אנחנו יכולים לנחם? מי יכול לנחם? מה שתגיד, כמה שתגיד, כמה שתדבר. לכם, חכם עובדיה עליו השלום, כשהיה מנחם, היה לו מנהג. היה בקיא גדול בכל התנ״ך, בכל התורה כולה ובפסוקי התנ״ך. היה מנחם בפסוקים. כשהרב יעקב סופר ישב שבעה עם האחים שלו, אז היה יום של שלג, אני זוכר את זה בירושלים. נראה לי היה שנת תשס"ב, אם אני לא טועה. היה בחורף, ירד שלג בירושלים, שלג כבד מאוד. פה בדבריה, לא יודע אם מה זה שלג. זה רק משנות ה-90 אמרו לי, ירד בדלת, אז זוכרים קצת מה זה שלג. אבל זה שלג, כולם יודעים מה זה השלג, לא? זה שלג בירושלים, גבוה. חכם עובדיה לא יכול לצאת מהבית שלו, מי יכול לצאת? הוא התקשר אליו, 5 דקות, זה סיפר לי נכד שלו, אותו יום זה היה, סיפר לי, היינו חברים. גם עכשיו אנחנו חברים, רק אני פה והוא שם. אני מתקשר, אומר לו, נתן לו 5 דקות את כל הפסוקים בתנ״ך שמדברים על נחמה. נחמו, נחמו, ככה, שלף לו. נחמו, נחמו עמי, אומר אלוהיכם, אנוכי, אנוכי, ככה, כל הפסוקים נחמה שם ציון, זה היה כל הנחמה שלו. כשאדם מנחם בפסוקים, ככה זה מתלבש על הלב. כמה איזה חיסרון יש לנו, לא יודע, עם פסוקים. אבל מי שכן יודע, רואה כמה זה באמת מנחם. אתה אומר פסוקים, אתה רואה זה נכנס, זה כמו ממגנט. לכן זה גם דווקא מינה, שכשאדם מנחם, צריך לעבור להשתתף בצערך. או יושבים עם האבל, ומתחילים להצחיק אותו. חבורה של בדרנים, יש שם, יושבים ומתחילים להצחיק אותו, אומרים מה לא חרם, ככה הוא בצער, וזה... והוא יושב, אסור, אבל אסור בשמחה כל שבעה, אבל אסור לו לקחת את התינוק הקטן, מוצ'י פוצ'י, מוצ'י, לקחת את התינוק הקטן, לא את הנכד, ולשחק איתו הנכדה, יש לו נכדה נסיכת עולם, לוקח אותה וכותב מאחורי הרכב שלו נסיך קטן באוטו, תיזהרו, לא יודע מה למי זה מעניין, אבל כותבים היום העולם בולבל. תגיד, זה כותב נסיך, מה כותב נסיכה, כותב דברים, זה לא, אתה יכול להשאיר פתוח, רבנו, תשאיר פתוח, תשים שם כיסאות, מה נעשה? כי עצי ירחיב. כי אחיו השם גבולנו פרינו בארץ. לכן, אז יראה אדם, תראה, אדם לוקח את הילד הקטן ומצחק, מה אתה מצחק איתו? תדע לך שאבל, מה, אז מה, עד עכשיו 7 ימים לא תתייחס לילד שלך? לא תתייחס אליו? לא תתייחס עכשיו 7 ימים לנכד? מה שצריך, צריך.
זה, זה מה שהוא צריך, צריך, אבל לפעמים הוא כבר קיבל את המנה שלו, הוא יושב ילד טוב בירושלים, יושב בעריסה שלו, הכל בסדר, אבל אתה אוהב ילדים, אתה רואה אותו, אתה משעמם לך גם, גם משעמם לך, אז אתה רואה אותו, ואז אתה מעצמך מתחיל לצחוק איתו ולשמוח איתו, אז זה צריך לדע שזה לא זמן של תשעה באב, זמן של תשעה באב, האבל אסור בשמחה, כמובן שהאבל אסור בשמחה, זה לא מתאים שאתה תבוא ותשחק איתו. כל זה, גם צריך להקפיד בדבר. אז אם כן, נחזור לעניין של אבלות בשבת. שהדין הזה של אבלות בשבת, כמה הוא עמוק, כמה הוא רחב. אז קודם כל אמרנו ששבת לא נוהג בו דין של אבלות בפרסיה, אבל נוהג בו אבלות שבצנעה, ולכן אסור בתשמיש המיטה. אבל, לגבי המנהלים, לגבי המלבושים, לובש את זה כרגיל. ואין כמו תפילות, כמו שהסגרנו מקודם, תפילות בבית האבל, ובפרט אם הייתה יציאת נשמה באותו מקום, שזה עושה עילוי גדול לנפטר. שמתפללים בבית האבל, מביאים ספר תורה לאותו מקום, ומתנהגים בו בכבוד, זה הדבר הנכון ביותר. אלא אם כן, ברירה, ככה בן איש חיים מביא, שבזמנם היו הולכים האבלים ביום שבת, היה מרכב הספר תורה, כמו היום, 36 ספר תורה בבית הכנסת בשיקון א', יש, באחל אחד, 36 ספר תורה, בועל משה, 36 ספר תורה, הם מחכים שמה, שמה כבר, הנשמות צועקות למעלה בעולם, אני אומרת, למה כתבתם את הספר תורה שלנו? תוציאו אותם כבר, חלקו אותם בבתי כנסיות אחרות, חבל, לא חרם תגיד. 36 ספרי תורה, ספר לי הגבי שם. 36 ספרי תורה. היום נהיה מודה. מי שנפטר, עושים לו ספר תורה. אתם יודעים מה המצווה לעשות ספר תורה? אני חושב שלום לא יוצא על דבר. אבל אני אגיד לכם, מה כתוב? כתוב שמצווה על כל איש מישראל בימי חייו לעשות ספר תורה. אין מצווה בתרי"ג מצוות, אחרי שאדם נפטר, לעשות לו ספר תורה לעילוי נשמתו. זה לא כתוב בתרי"ג מצוות. בתרי"ג מצוות כתוב, כשאתה חי, בתוך המאה ה-20 שלך, כשאתה חי, תבדוק ותשתדל לעשות לעצמך את הספר תורה. יש לך, בנית בית, חיתנת ילדים, יופי, שים כסף בצד. 100 שקל, 1,000 שקל. עד שתגיע ב-100,000 שקל. יש לך 100,000 שקל, אתה לוקח סופר. הוא אומר לו, בוא, תטבול כל יום. בירת שם, לא סתם סופר. סופר יש שמיים, סופר בעל מידות טובות. אתם חושבים שזה סתם? זה משפיע, זה אלי והנווה, הוא לא פחות מהכתב הנאה, והקלף הנאה שהגמרא הביאה בשבת קוף למד ג' עמוד ב', זה לא פחות שהסופר טוב, שהמרן כותב בלמד ו' באור החיים, שמקפידים על הסופר שיהיה ירא שמיים. זה לא פשוט. עכשיו, זה מצווה. אם אתה זוכה בחיים אותך, עשה ספר תורה אחד, עשה שתי ספרי תורה, אין זה, זה בסדר. אתה בחיי חיותך, אף אחד לא יכול להגיד לך לא לעשות את זה. וגם זה יבוא הראש, רבנו אשר בתחילת הלכות ספר תורה במסכת מנחות, מביא את זה מרן בית יוסף ביורד ארש עין, וגיד לך לא. אף על פי כן, נכון, מצווה, עשית ספר תורה אחד, לפי השאר הכסף, כבר תשקיע בספרי קודש, תשקיע בכוללים, תיתן את זה במקומות נכונים. או, יופי, זה מצוין. אבל בחיי חיותך, אף אחד לא יכול להגיד לך לא לעשות ספר תורה. זה מצווה מדאורייתא, אף אחד לא יכול למנוע את זה ממך. וחיים בלאג'י כותב שהוא כתב שני ספרי תורה בימי חייו, אחד בצעירותו על פי חלום, ואחר כך עוד ספר תורה. טוב, נו, זה כשאתה אדם חי, מה יתונן אדם חי? זה זכות. אבל תגיד, אחרי שאדם נפטר וכותב בצוואה שלו, תיקחו מכספי או סתם המשפחה מעצמה, לא יודעת מה לעשות עם הכסף, אז הם עושים בזה ספר תורה. לא יודע איזה עניין יש בזה. מה המשפחה עושה מהכסף שלה? מה? שוב, אז זה מצווה שלהם, זה מצווה על החיים, זה לא מצווה על המתים, שוב, זה מצווה על החי, לא מצווה על המת, תדייק בזה. אני יודע כמה אנשים שבאו לפני הרב קוק ואמרו להם שיש להם כסף ספר תורה, אני יודע כמה מהם, אני הייתי נוכח באותה שעה. הוא אמר להם, תראה, כמה עולה ספר תורה? 100,000 שקל, אני לא מדבר איתך על כל האירוע עוד. לא מדבר איתך על האירוע, עוד לפני האירוע, עוד לפני הכל, לפני כל זה. עצם זה העניין שלה, רק הספר תורה עצמו, אתה יודע, לא מדבר איתך על מה שנלווה, כמה כסף וכל עולה. אחר כך, כל התיק וכל הטיפים והסעודה והמצלמות. אתה מבין? אבל אני אמרתי, זה עניין... זה כבר עכשיו, וגם נכנסים לספק מי בדיוק מקיים מצווה, כי כבר יש מחלוקת בפוסקים, האם ספרי תורה מקיימים משותפים או לא. הרב קוק אמר, יש לך 100,000 שקל, קח אותם. או 50,000 שקל, זה לא משנה, קח אותם. לך לכולל. או לך מקום שאין תפילין. אתה יודע, יש אנשים, בעלי תשובה, אין להם תפילין, אין להם אפשרות. אומר, לך תקנה 20-30 זוגות תפילין. אז שנפטר איתם הרכשני, כולם זוכרים. אני הייתי נוכח בזמן הזה. הלכתי איתו לבית שלהם לנחם. אבא, שלא הוא נפטר השנה, לא הלכת בביתה משונה שמצילנו, הרב אמר לו, אתה רוצה לתרום ספר תורה? תודה רבה. אני מעדיף שתיתן משהו אחר, אפשר? אמר לו כן. אמר לו, אני רוצה 30 זוגות תפילין. ומלבד זה לא יודע כמה כמות של ציציות, של טלית קטן, מצמר, לא יודע כמה, אולי 300, אני לא זוכר את המספר, מלא. ודאי למעלה מ-100, ודאי, יותר, הוא יותר, והרבה, אני לא זוכר את המספר.
אז זה הרב, נכון? נראה לך, יש לך ספר תורה והכל בסדר וזה נפלא. ומי בודק את הספרי תורה אחר כך כל השנה, תגיד? מי מגיע אותם? עוד שנה, עוד שנתיים, עוד שלוש. מי עובר כל ערב שבת? איזה סופר? בית הכנסת סוחר שיהיה סופר. כל אחד שיש לו בית הכנסת, זה לא יודעת כל גבי, שבית הכנסת שלו, פעם בכמה זמן, מינימום פעם בחודש, שיעברו על הספרי תורה שקוראים. אפילו אם זה ספר תורה חדש, לא תמיד שמים לב. פה היה לנו ספר תורה, ממש מצוין. אני אומר לכם, ממש מצוין. בשבת אחת השתבש שמו, עלינו על טעות. היה אות מיותרת. אות מיותרת. זאת אומרת, כל הספר תורה פסול. ואמרו לי שזה עבר הגעת מחשב, ובצדי גדול לא נגיד את שמו, הביא את הסופר וכו'. מה נעשה? כשם שאי אפשר לבר בלא תבן, כך אי אפשר לספר בלא טעויות. לכן אין כמו שאדם תורם ואחרי פטירה תורם את זה. עכשיו עוד דבר יש לנו, זה בעניין של שניים וגב אחד תרגום. למה? גם רבי יוסף חיים כותב בתשובה ברב פעלים, כותב שאבל אסור בלימוד תורה, אבל כיוון שאבל אסור בלימוד תורה, אז מילא גם בשבת אלו אסור בלימוד תורה של דברים המשמחים. מילא שניים מקרא ואחד תרגום, לא מתאים שהוא יקרא בשבת. זה דעת רבי יוסף חיים. אבל פלא פלאות, אחר נשיקת עפרות רגליו. מרן בשולחן ערוך ביורה דעה בסימן תו, כותב מפורש שאבל קורא שניים מקרא ואחד תרגום, קורא את הפרשה בשבת עצמה. יותר מזה, האחרונים רוצים לומר שמי שלא יגיד לקרוא רש"י, גם רש"י יהיה מותר לו, כיוון שהוא רגיל בזה כל שבת, אז זה כבר אצלו, זה כמו שניים מקרא ואחד תרגום. וכיוון שחייב אדם לקרוא שניים מקרא ואחד תרגום כל ערב שבת, אז לכן אומרים הפוסקים, ערב שבת לא יקרא, כיוון שהוא עדיין זה יום חול, אבל שבת, האבל קורא בשניים מקרא ואחד תרגום, נפקא מינה שזה הלכה למעשה. הלכה למעשה, גם אבל קורא שניים מקרא ואחד תרגום, ואין עורר על כך. כתב הרב פעלים, פוסקים לא הסכימו איתו. מרן, יש לך מרן לשולחן ערוך, יש לך יותר מזה, וכן להערכה, גם אבל קורא שניים מקרא ואחד תרגום. זה פשט, כך מורה פשט השולחן ערוך, שאבל קורא. עכשיו אותו דבר, יש לך ברכת המזון המקוצרת, זה ברכת המזון של האבלים. ומצווה לומר אותו. אז ביום חול, אם אדם יוצא לשולחן, אנחנו הספרדים לא מחמירים בדבר, בני אשכנז בפרט, לא כולם, רובם, מחמירים שלא לאכול משהו מבית האבל. כך מביא רבי עקיבא איגר, ביורה דעה, ועוד אחרונים קדמו לו כבר. התשובה הביא ועוד הביאו שלא אוכלים, למה? כי אני חושב שגם יש גם כמה עדות מבני ספרד גם שלא נוהגים, שגם נוהגים בזה. מה זה? מה הסיבה? הם נוהגים בגלל אומרים שהאבל הרי זה מקום של דינים. בית האבל מקום של דינים. אם אתה לוקח משם האוכל, שורה על זה טומאה, ואתה כביכול נכנס עכשיו לצער של האבלות, תחילו אתה לוקח איתה מהאבלות. כך כתב רבי עקיבא איגר, כך כתבו כמה פוסקים שהמנהג שלהם. אבל רוב בני ספרד, אני לא יוצא נגד מנהגים, כל אחד ימשיך מנהגו הטוב. אני מדבר במקום שאין מנהג. בני ספרד לא נוהגים בזה. יותר מזה, אפילו בני אשכנז שאצלם זה התחיל, אז בשלמה זמן נרבך יצא ספר מנחת שלמה שלו על הש"ס, מכתב יד, על מסכת מועד קטן, יש לי אותו בבית. הוא גם אומר, אני לא מבין, אומר זה הרי זה תוספת, הוא אשכנזי. אומר לך, זה תוספת ברכות הנפטר. הרי יש לך משהו יותר מועיל מאשר ברכות לעניין נשמת? הרב קוק סיפר לי שהוא למד בבני ברק בכולל, אז הוא אמר שהיה שם איזה תמיד חכם אחד, הרב טולדנו, אני לא יודע איזה טולדנו, אחד מהם למד איתו בכולל. הוא אומר, טוב, אומר הרב טולדנו, אומר היה מתמיד גדול, ממש, לומד, דעת מדע נוראית. הוא אומר, היה יום אחד היורצייט של אבא שלו. וברוב הלימוד שהוא התמיד בהתמדה, הוא שכח בכלל שזו האזכרה של אבא שלו. עברו שנים, 20, 30 שנה. הוא אומר למחרת, הוא הביא ברכות לכולל. אז היה אחד מהחברים, אמר לו, מה הבאת הברכות? אם אני לא טועה, אתה כל שנה מביא לנו יום לפני. אתמול היה לי אזכרה. אמר, אני אספר לכם סיפור. הוא אומר, אני למדתי אתמול ושכחתי מהאזכרה. הוא אומר, אבא שלי בא אליי בחלום, אמר לי, קדיש, לא אמרת עליי, ויתרתי לך. הוא אומר, לא באת לבית הכנסת, לא התפללת חזן, שליח ציבור, ויתרתי לך. לא עלית להר, כלומר, לא עלית לבית העלמין, בית החיים, ויתרתי לך. תגיד, אבל ברכות לבית הכנסת שיברכו לעלמין משמתי, למה לא הבאת? אצל הרב קוק, וזה, והוא שם מאוד הקפיד שיאכלו, כולם. אז אחד אמר לו שם שבאתי לנחם, אמר לו, אנחנו לא יודעים לא לבד, הוא אמר לי, אני מצווה אותך לאכול. ראיתי זה אפילו בני אשכנז, הרב פוברסקי ועוד כמה חכמים, עוד כמה רבנים, רק נוקט אותו, ועוד כמה, כתוב אצלי כמה שמותם ואלה שמותם בני ישראל, כמה? שהוא אמר להם תברכו והם ברכו, הם לא סירבו לו, גדולים גדולים בתורה, גדולים בתורה שהם נוהגים בכלל. השטייפלר, אם היה הולך עם מטריה ובטעות שכח והכניס את זה לבית האבל, לא היה מוציא את זה כל שבעה, היה משאיר את זה שם. עד כדי כך אצלם היה חזק העניין הזה של לא להוציא דבר מבית האבל.
אבל גם רב שלמה זלמן אוירבך, גם הרב קוק ועוד כמה, כולם כתבו שלא מובן לכאורה הדבר הזה. הוא בפרט, אנחנו בני ספרד שיודעים מה זה המעלה של הברכות, כל ברכה וברכה, כל ברכה זה אטום, כל ברכה זה אטום, אתה ישר שולח את אבא שלך, מה זה ברכו אחד? מה זה, כמו שהזוהר כותב שם בזוהר חדש, ברות, על רבי זמירה, שמה אמר? רק אמר קדיש אחד, אמר ברכו אחד, אמר אמן יש מרבה. יש בזוהר כתוב ובראשית למתת מובה שיש לך אחד, אחד מהשבע היכלות שהזכרנו שם, יש אחד אחד ששם יושבים, מי נמצא? מי שצועק אמן, מי שאומר אמן יש מרבה בכל כוחו בכל הכוונה, הוא נמצא שם. וזה כנגד, כתוב בתיקוני זוהר, שכנגד זה בא לקח דוד המלך, לקח חמשת חלוקי אבנים וניצח את גוליית בכוח, מה בכוח? שמע ישראל, שמע ישראל השם אלוקינו השם, והחמשת אבנים כתוב בזוהר, שכל החמשת אבנים מה נהפכו להיות? כיבוש אחד כאבן אחד. ולכן אנחנו שמים אבן בלילה. למה אתה שם אבן בלילה? מלבד הפעם שמרן בית יוסף כותב בתו קופנו נסע איבד, מלבד זה, כי האבן זה, זה, זה בית המקדש. אז אתה אומר, רגע, אני עכשיו רוצה לבנות את בית המקדש, אבל בית המקדש חרב, מה אני עושה בלילה ולשעה באב? מה לקחנו? כל אחד לקח איתו אחד. לכן, גם בדבר הזה, מי שבמקום שאין מנהג ברור, במקום שאין מנהג ברור, ודאי שכדאי מאוד כן להביא ברכות. וגם במקום שיש מנהג, אם רוצים, יכולים לברך. ותדעו לכם שיותר מכל הברכות שמביאים, אין לך כמו ברכת הריח. זה הכי מנצח, זה הכי עושה נחת רוח לנשמה. כך מביא הגאון רבי יוסף חיים בן ישחי, כותב שנהגו בכל שנה ראשונה שהאבל על אביו או על אמו עומד בפתח בית הכנסת ומביא בסמים. כמה עולה לקנות חבילה לואיזה בשוק? 3 שקל. לואיזה, אין כמו זה, אין כמו זה. היום העדסים מזויפים, אז לא כל כך מריחים, אבל זה עצל. אחר כך אתה מביא עצבה, מביא נענה, או מביא ריחן, או אתה מביא את זה ועומד בפתח בית הכנסת ומביא לכל אחד שכל הנשים בליל שבת שברכו. יום שבת זה זמן של ברכת הריח, כך כתוב בגמרא במנחות מ"ג עמוד ב'. יום שבת זה זמן של הנשמה, והגמרא אומרת בברכות מ"ג עמוד ב' שאין דבר שהנשמה נהנית בו, כל הנשמה תעלה ליה, זה הנשמה שהיא נהנית בה. מה זה? זה הריח, זה ברכת הריח. לכן הריח מחלוקת. בירושלים מברכים על הריחן הסבר, בירושלים. ויש מקומות, ואמרו לי התימנים, יש בזה שני סוגים של ריחן. יש שני סוגים של ריחן. אני לא מברך על ריחן, לא, אני לא אומר לכם אתם, אני לא מברך על ריחן, בלי נדר, לא על עצה ולא על עצבן, בגלל הספק הזה. אבל במקום שידוע לי, דוגמה, מקום אומר לי שמאי במוסייף, מביא לי, אומר לי זה עצבן, אז אני מברך. מקום שידוע, אבל אני לא, לא, עדיין לא למדתי להבחין בין הריחן של העצה לבין הריחן של העצבן. ברגע שאני אלמד להבחין בין זה לזה, אז ודאי שאני אברך. עדיין לא, זה עצה, וזה יש שני סוגים בגדילה שלהם. אבל עכשיו תשעה באב, אתה לא יכול להגיד בדיוק מה כל ההלכות שמה. רק דינים, אסור להגיד. פלפול. זה רשת זין, אי אפשר עכשיו להיכנס, רשת זין. לכן, היום, זמן של תשעה באב, זמן של האבלות, של שנה שלמה, ושבת קודש בפרט. וכל השבעה, להקפיד להביא בסמים שם, אין כמו זה, שזה מעלה את הנפטר. עכשיו, בשבת, הוא יש לו מנהג עולה שישי. כל שבת. עכשיו, חל האבלות שלו בשבעה. והוא שבת קודש. אם הוא לא עולה, זה אבלות בפרסיה. כל דבר שיוצר לי אבלות בפרסיה, לא נוהג בה בשבת. הוא עדין בזה גם כן. לכן, אם הוא רגיל לעלות לתורה, אם זה שישי, אם זה שלישי, לא משנה מה. הוא רגיל לעלות לתורה. טוב, כמה זה רגילות? לאו דווקא כל שבת. אפילו פעם בשבועיים, זה גם יש בזה מידת רגילות. לא חייב דווקא כל שבת. דבר שידוע, הבן אדם הזה עולה בדרך כלל עליית שני, עליית חמישי, וכן על זה הדרך, אז עולה לתורה, ואם הוא לא עולה, זה אבלות בפרסיה. מזה למד מרן הרב עובדיה, שבזמן שאביו נפטר, הוא בא לדרוש, לא רק בשבת, הוא בא לדרוש ביום שבת כרגיל. עכשיו רואים הפוסקים, מה שהאבל מותר לו לדרוש, מה שהאבל צריכים אותו הציבור, והוא דורש בשבת, הוא לא דורש די כבלכות אבלות. יש לו עכשיו סדר כל שבת, כמו פה, לומדים הלכות שבת. אז הוא נותן עכשיו הלכות שבת, אין בעיה. יכול לתת ללכות שבת כרגיל. למה? אם הוא לא נותן ללכות שבת, שוב, אבלות בפרסיה. אתה משנה, אבלות בפרסיה אסור. אותו דבר לגבי ברכת המזון שהתחלנו לומר את ההלכה. גם כן הוא ההלכה, הוא הדין. גם ברכת המזון של האבלים שאומרים אותה מקוצרת, כל זה הם אומרים אותה רק אם הם נמצאים לבד, גם בשבת. אבל אם הם נמצאים עם המשפחה, נמצאים משפחה, הכוונה שהם לא אבלים כבר. זה גיסים, זה כבר בני דודים, זה כבר חווה מי ש...
הרחבה מתחילה להתרחב, זה החברים שבאים לעזור ולשים יד וכו'. שוב, ברגע שיש כבר אחד, שתיים, כבר שהם לא מנהבלים, והם נמצאים, שוב בשבת יגידו ברכת המזון רגילה. זה גם כן הוא הדין לגבי הדבר הזה. אז גם זה לברכת המזון של האבלים. עוד דבר יש לנו בעניין של אבלות בערב שבת, זה לגבי של אלה שיושבים על הארץ. אז גם זה מה שמרן מביא משין פ"ז. זה שוב, ביום שבת כבר לא יושבים על הארץ. הוא יושב כרגיל, יושב כרגיל. והעיקר היום כמה פוסקים, כמה דיו נשפך, לקרוא תהילים תשעה באב, לא לקרוא תהילים תשעה באב. הימי חצות, לפני חצות, לקרוא אותו דבר, לקרוא ביום אבלות או לא. אני אגיד לכם את האמת רבה עזובה בדבר. באמת, בדור קודם לא קראו תהילים. מי זאת הקרא זוכר ראית תהילים קוראים? אף אחד לא קרא תהילים בתור אבל. אף אחד בדור קודם לא קראו תהילים בתור האבלים. זאת אומרת, הביאו תהילים מחולק או משהו, הביאו תהילים שיקראו עדרה בדברים, אבל האבלים עצמם לא היו קוראים תהילים. אף על פי כן, בא מרן הרב עובדיה והסיק שלמעשה זה כמו ספרי מוסר. ספרי מוסר, בלי התבוננות יותר מדי. הרי מה העניין? הרמב"ן כותב לתורת האדם שלמה אבל יושב שבעה? בשביל שיהיה לו התבוננות על הצער שהוא הגיע ועל הדין הזה שהוא נמצא, כיוון שאבל הוא בבחינה של דין בשבעה. אתם יודעים שהרב יעקב אוסף נפטר, אתם יודעים איפה היה הסימניה שלו? פלא פלאות, פלא פלאות. נפטר בדיוק בסימניה, היה בחזון בדרך כלל קצה חדש. היה שם בדיוק בסימניה, אם האדם אבל בתוך שבעה והוא אבי הבן. מי זה היה? הבן שלו. הרב יעקב אוסף נפטר, נולד לו נכד. ובדיוק הם בדיוק רצו עכשיו סתם ללמוד את ההלכות, פותחים, ושם הדבר, יש על זה קווים, בדיוק על זה הוא סימן להם. אתם יודעים שלפני שהוא נפטר, הוא ביקש כל חייו להיפטר ביום שישי. הגיע יום שישי, ואחרי חצות, והנשמה שלו לא יוצאת עדיין. הוא היה גוסס הרבה זמן. והוא אומר להם, איפה רבי יעקב עדס? הוא סיכם איתו שהוא יבוא, יהיה איתו בשעת יציאת נשמה, והוא יגיד, אז רבי יעקב עדס נרדם. היה כל הלילה ער. עכשיו, הוא לא ידע שהרב יעקב יוסף במצב קריטי. מתקשרים אליו, הוא לא עונה. והרבי יעקב יוסף מצטער מסכן, נשמה שלו לא יוצאת, והוא רוצה לצאת. נשמה שלו כבר הגיע הזמן, הגיע התיקון. הלכו שליח, העירו את הרב יעקב עדס. איך שנכנס הרב יעקב עדס, התחיל להגיד כמה פסוקים, היה לו נחת רוח. למה הם התפללו ביחד כמה שנים? אני גם זכיתי להתפלל איתם בכותל. התפללנו שם כמה שנים, יום יום. אני מתפלל שם, וראה אותו על הנחת רוח. תראה מפה שהנפטר, יש לו נחת רוח, בפרט גדול בתורה, כל שכן. אבל יש לו נחת רוח באנשים שהוא אוהב אותם. באנשים שהוא מכיר אותם. בפרט אם אתה נמצא בשעת יציאת נשמה, אתה יודע כמה השפעה אלוקית אתה יכול לקבל? כשנפטר הרב כדור, אני זוכר, אז הרב יעקב עדס ביקש להיכנס איתו למקווה. אני זוכר. אני לא הייתי בשעת הטהרה, הייתי סמוך ונראה, אבל סיפר לי הקברן, זה אומר לי, הוא ביקש, אומר, אנחנו מטבילים את הרב יצחק כדורי מפה, מטבילים אותו, והוא הרב יעקב עדס נוחת למים. אומר, שאלתי אותו, מה אתה נוחת למים? נפטר. הוא אומר להם, תדעו לכם ששעת יציאת, שזמן של הצדיק, זה זמן של הטהרה, זה זמן גדול. אמר לי, הרב קוק, תלכם, תראה מפה כמה, מעבר יבוא כבר היסוד שלו, שכמה מטהרים צריכים לדעת שהם מזכים את הנשמה. הרי ההכנה, מה אתה עושה? מה אתה מתאר אותו? אדם נפטר, עוד כמה דקות יבואו התולעים יאכלו אותו. מה אתה הולך? לקח אותו למקווה ומתאר אותו. אז המעבר יבוא כותב, בגלל שבשעת יציאת נשמה למעליכם יוצא ממנו זל. כיוון שיוצא ממנו זל, לכן בגלל זה, לכן אומרים זל. למה אומרים זל, זכרונו לברכה? זה לכפר על כל הזל. כל הלבטלה הזה מכפר על הכל. אומר המעבר יבוא, בגלל שיצא ממנו טיפה באותו שנייה, באותו שעת יציאת נשמה יוצא טיפה מהבן אדם. יהיה מי יהיה. לכן מתארים אותו בשביל שיהיה טהור למעלה לעולם העליון. כי מה טהרה? הטהרה זה לא לגוף, הטהרה זה לנשמה של הנפטר. לכן כפי הכוונה, יש פסוקים שאומר אותם המעבר יבוא. עכשיו יש לך מקומות שלא מטבילים, וחבל. אף על פי שמן הדין מועיל תשע קבין. באמת, מועיל תשע קבין. אבל יותר טוב ויותר ראוי ונכון שיטבילו את הנפטר. אם זה איש, אם זה אישה, זה לא משנה. תשלם להם, תן להם טיפים. עוד 150 שקל, עוד 200 שקל. אתה יודע איזה זיכוך זה? אם כל אחד היה יודע כמה זה זיכוך לנשמה, היו משלמים על זה לא 200 שקל, היו משלמים על זה עוד יותר ועוד יותר גם כן. לא, זה שזה נגד ההלכה. לכן, מה? אני טבעתי את זה מהבן אדם, אמרו לי, לא, זה אסור, זה יפה הלכה. הם, יש להם עניין בשביל שאתה לא תבקש, כי אם אתה תבקש מהם... הרב אביאל אמר לי, תדרוש מהם, דרשתי מהם, נכון? נכון? אם אתה תבקש, למה? אני אגיד לך למה אמרו לך את זה.
כי שם יושבים אנשים לא כל כך צדיקים, לא... עכשיו, מלבד זה אני לא יכול לדבר הרבה, למה מוסרט פה ומוקלט, אני לא יכול לדבר כל דבר. אבל אתה תבין לבד, כיוון שיושבים אנשים שלא למדו בספר מעבר יבוק מעולם לא פתחו. אתה רוצה אני אספר לך סיפור שזעזע אותך? זה לא כל כך מתאים עכשיו. אחד אני אספר לך. סיפר לי אחד שיום אחד אמרו לו, אני לא אומר על איזה עיר, ואני לא אומר, איפה אתם תחשבו כבר לבד, כל אחד יסיק את המסקנה. סיפר לי, זה יהודי, לא אומר את השם שלו, הוא גר פה בשכונה. הוא לא טבריאני במקורו, הוא הגיע לפה לפני כמה שנים. טוב, יום אחד היה, בעבונות הרבים היה מלאי, אתה יודע מה, היה מלא שם ישמור, הם לא הסתדרו, יש להם הרבה וצריך כוח אדם. אמרו לו, אתה מוכן לבוא להתנדב? הוא אמר, כן, אני מוכן לבוא. הגיע, לא עליכם, באמבולנס, איפה שיורד שם, בזורעים. אני כבר אמרתי את השם. בזורעים, בלי כוונה, אותו קברן, מוציא את הנפטר, אומר השם ישמור. הוא אומר, ואני אומר, כשאני באתי, ככה הוא מספר, אני באתי, רואה את הרגל של הבן אדם ככה, על הרצפה ככה. הוא אומר, אני אומר לו, תגיד לי, זה כבוד הנפטר? אתה נורמלי? הוא אומר, לא, טעיתי, לא שמתי לב. הוא אומר, אם אדם טעה, לא אומר ככה, טעיתי. הוא אומר, היית שזה דבר השם ישמור, פרוץ השם ישמור. כמה צריך להיזהר על כבוד הנפטר, אתם יודעים כמה? אף שמים אותם, צריך לשים אותם בנחת, בקבורה, צריך לשים אותם במתינות. ורבנו ארי כותב בשער המצוות שלו, בפרשת ויחי, אבל אין לי פה, הייתי קורא לכם אותו. כותב רבנו ארי בשער המצוות שם, בפרשת ויחי, כל אחד יראה, מה זה הקבורה? זה מיתוק, איזה מיתוק הדין זה נעשה לאדם. לכן, רבנו ארי כותב שהיו כאלה שהיו סדים את הגופה של הנפטר, היו שמים אותה בסיד, למה? שכמה שיתעכל יותר מהר, אז זה תיקון עצום יותר לנפטר. אתה יודע, הוא אומר לך, הנה, בצפת, הוא אומר שככה קוראים. ולמה מעמיקים? רבנו ארי אומר שם בשער המצוות, ומעמיקים את הקבורה של הנפטר בגובה של בן אדם. למה בגובה של בן אדם? בגלל שלעתיד לבוא בזמן שהוא קם, מיד, הרי הוא שוכב, העתיד לבוא הרי הוא קם. ברגע שהוא קם, ישר יוכל לקום, יוכל לעמוד, ולא יהיה לו שם מפריעים, ישר, ואני השם בפתחי את קברותיכם, כך כתוב ביחזקאל, הקדוש ברוך הוא פותח את הקבר, וישר, כולם יוצאים, מקבלים את נמשיח צדקנו. בסדר, מישהו יכול בכלל לתאר לזכות, ובשאר הגלגולים שם כתוב, בהקדמה כף ג', בהקדמה כף א', יכול להביא לי את שאר הגלגולים? הבית שלי, שאר הגלגולים, בחדר של הלימוד, מה? יש עניין דייקה במקווה טהרה, במקווה טהור. יש, ארבעים סיעה, שיש ארבעים, אפילו שכן, אפילו מהם שולים. יש בטח שיש מקווה ויש להם גם מכונה. מישהו תרם שם מכונה. אז זה למה אתה אומר שהם לא הצבילו, הם אומרים לך על פי הלכה, כי הם אומרים שאתה לא למדת שולחן ערוך, אתה למדת אבל. הם אומרים שאתה לא איזה מקובל גדול, ואתה עכשיו באונן, ואונן עכשיו לחוץ לקבור את מתו, והוא לא יודע שום דבר מעצמו, ולכן אין להם... אומרים, תשמע, אם אנחנו עכשיו נתיר לשמעון שושן לבוא לעשות, ישר, מחר, אתם יודעים, אני זכיתי, התבלתי את אמא שלי והכל, וזה, איזה זכות יש לי. מחר, כולם מבקשו את זה, והם רוצים שערי זריזים. אתה מבין? אבל אתה יודע את הסיפור עם רבי נפתלי מרופשיץ? אני אספר לך. הזכרתי בסיפור. רבי נפתלי מרופשיץ, הוא מסופר עליו שהוא, כל ההוא, אבותיו, אבות אבותיו היו רבני ערים. רבני ערים, במשך שנים על גבי שנים היו רבני ערים. עכשיו הוא כבר 10 דורות, הגיע הזמן עכשיו שהוא רוצה לבוא ולהיות גם רב עיר. הוא אמר, אבל אם אני אהיה רב עיר, אתה יודע איזה כבוד זה? אתה יודע איזה גאווה? אם אני רוצה לעבוד על מידת הענווה. תגיד, איפה יש לך מקום יותר, מקום שישבור את הלב כמו בית קברות? אין יותר מזה. בא לבלן של המקווה, אמר לו, בלן, המקווה, אני רוצה לבוא ולעבוד אצלך שם, בקבורה, בכל הזה. אז הוא הגיע לשם רב נפתלי מרופשיץ. וראה שאחרי יום יומיים, ראה שכשאלה שרוחצים את המת, רוחצים אותו והכל, הוא אומר, אז כשרוחצים אותו, הוא אומר, אם הם מדברים כבר, תגיד, ומה לגבי מחר, נעשה קניות, מאיזה סופר נקנה, איפה נלך, נביא? אמר הרב, מה, גם פה כאילו, גם פה כבר צוחקים, גם פה מתרגלים? עזוב, בוא נחזור לבית המדרש, נחזור נהיה שם, נלמד תורה ונקבל ענווה בתורה ונעבוד על המידות, נעבוד על הכל. תראה מה זה, איזה קדושה, איזה גדולה. איזה גדולה של הצדיקים. עכשיו אני רוצה, האמת, יש לי עוד הרבה מה לדבר על הקבורה, ויש הרבה סודות שרבנו ארי מביא אותם. אבל אני רוצה עכשיו לדבר קצת על הנחמות של ישראל. פתחנו בהם קצת בהתחלה. מה זה הנחמות של עם ישראל? יש בנביא בישעיהו, זה כולו נחמה. ככה הגמרא מביאה במסכת בבא בתרא דף י"ד. כל נביא ישעיהו זה נחמה, אף על פי שרואים בהתחלה תוכחה, אבל
אומרת הגמרא כולו נשמה, ורבנו בחיה פה בספר כד הקמח שלו כותב פה כמה מאמרים עצומים על כל העניין של הנחמה של ישראל, אבל נפתח בדברי הנביא ישעיהו בפרק סמך ב'. תראה מה אומר שמה, ואנחנו אומרים את זה בתיקון חצות. על חומותייך ירושלים הפקדתי שומרים, כל היום וכל הלילה תמיד הוא יחשו המזכירים את אדוני על דומי לכם ואל תיתנו דומי לו, עד יכונן ועד ישים את ירושלים תהילה בארץ. נשבע אדוני במילו ובזרוע עוזו אם אתן לדגני חוד מאחר לאויבייך ואם ישתו בנן אחר תירושך אשר אגב בו. כשמדברים על נחמה צריך לדעת שכל הנחמה של ישראל תלויה באבלות על חורבן בית המקדש. כפי כמה שאנחנו יותר מתאבלים על חורבן בית המקדש, כפי מה שאנחנו יותר מרגישים את צער השכינה וצער הקדוש ברוך הוא, ככה אנחנו משיגים יותר בנחמה הזאת. אומרת, כלומר, כל מהות הנחמה באמת תלויה באבלות שלנו. לפי האבלות, לפי ההתאבלות שלנו על חורבן בית המקדש, ככה אנחנו משיגים יותר את הנחמה. כל הנחמה של עם ישראל באמת תלויה איך אתה מתאבל על בית המקדש. לכן, הזמן הזה עכשיו, בדקות האלה, בשעות האלה, שעכשיו אנחנו עכשיו בין הארבעים, שהירושלמי אומר במסכת ברכות בדף י"ז, הירושלמי כותב שהשעה הזאת זה לידת משיח צדקנו. המשיח נולד בשעה הזאת, שמו מנחם בן עמיאל, והוא מחכה בכל רגע, ולכן שעת הזו, שעת המנחה, זה שעה גדולה מאוד, זה השעה הגדולה ביותר שיש לנו בתשעה באב. עיקר ההשגה שעכשיו אדם יכול להשיג, אף על פי שעכשיו כבר אנחנו נשים על הכיסאות. נשים על כיסאות, החזירו כבר את הפרוכת למקומה בחצות היום, כבר כולם, כבר מריחים את העוגות, לא מריחים את הבורקסים, אני יודע מה את מה מריחים. לא, אנחנו מריחים את מה? מריחים ברגע הזה את רוחו של משיח. אנחנו ברגע הזאת לא מעניין אותנו משום דבר, לא מעניין אותנו מטיולים ולא מתאבות הגוף ולא שום דבר, מעניין אותנו דבר אחד, רצוננו לראות את מלכנו לעשות נחת רוח ליוצרנו. על זה אמר הנביא ישעיהו, שיש לי על חומותייך ירושלים הפקדתי שומרים, כל היום וכל הלילה תמיד לא יחשו. אם אנחנו רוצים, כמו שאומרת הגמרא במסכת מכות בדף כ"ד, גמרא מביאה שם פעם אחת שהיו עולים חכמי ישראל, היו הולכים שם ארבעה חכמים והיו יחד עם רבי עקיבא. אז זה כבר לא נגיע, מה נעשה? רציתי ללמוד פה, רציתי להגיע לזה, יש פה הרבה סודות. בלי נדר, שער הגלגולים, בשיעור הבא בלי נדר. אז אומרת הגמרא בבניין בית המקדש, אז אומר רבנו, אומר הגמרא שם, היו הולכים חכמי ישראל ביחד, והיה איתם שם רבי עקיבא, וראו שועלים שיוצאים מבית קודש הקודשים. באותה שעה, אומרת הגמרא בסוף מסכת מכות, באותה שעה היו הולכים חכמי ישראל, וכולם היו בוכים. רואים את החורבן, מי לא בוכה? כל חכמי ישראל כולם בוכים מלבד רבי עקיבא. רבי עקיבא, שהוא ניצוץ משיח, אני ורוכב על חמור ועל עיר בין אתונות, רבי עקיבא שמסר את נפשו על קדושת השם, רבי עקיבא שהיום אמרנו אותו בקינה של אלה הזכרה איך שמסר נפשו, וכתוב בזוהר שם בראשית למתת שהוא נמצא בהיכל הרביעי, הוא שומר הפתח, הם בוכים והוא מצחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? יהודי תמיד עונה בשאלה. אמרו לו, מקום שכתוב בו ועזר הקרב יומת ועכשיו שועלים ילכו בו ולא נבכה. למה דווקא שועלים? גם זה צריך להסביר. ואמר להם, לקח אני מצחק, דכתיב. אומר הנביא בזכריה, אומר הנביא כה אמר, והעיד לי, אומר הפסוק בישעיהו, והעיד לי עדים נאמנים את אוריה הכהן ואת זכריהו בן יברכיהו. ופסוק אחד אומר כך, וכי מה העניין אוריה אצל זכריה? גם אותו אמרנו היום בכינוף על זכריה, כמה, איך שלא שקט הדם שלו. אבל למה נקט אוריה אצל זכריה? אלא אוריה במקדש ראשון וזכריה במקדש שני. אלא תלת, כתוב נבואתו של זכריה בנבואתו של אוריה, ואוריה קטין, לכן בגללכם סיון צדד החרש. שזה נחרב את המקדש, לכן לשון שבועה. ובזכריה כתיב, עוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. כל זמן שלא התקיימה נבואתו של אוריה, אז לא ידענו שהתקיים נבואתו של זכריה. אבל אחרי שהתקיימה הנבואה של אוריה, עכשיו הנבואה של זכריה התקיימה, בידוע עכשיו שהיא תתקיים, אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. רבי עקיבא בא ומנחם את עם ישראל בגלות, הוא רואה את חורבן את המקדש והוא צוחק. זה ההבדל בין חכמי ישראל לבין רבי עקיבא, זה ההבדל בין קודם חצות היום לבין אחר חצות היום. על חצות היום, זה הבחינה של חכמי ישראל שראו את החורבן ובכו. אבל מחצות היום שכבר נולד משיח צדקנו, כבר זה הזמן של האור של רבי עקיבא שמתפשט בעולם. זה האור של העקביים שהגמרא אומרת עקבתא דמשיחתא,
מראה בסוף סוטה, אז רבי עקיבא זה סוד העקביים של הנצח והעוד, שכל הגאולה עכשיו, ברגע הזה, עכשיו הכל מתעוררת. לכן מי שלא שייך בתורת אבלות, לא שייך בתורת תנחומין. מי שרוצה להריש את הנחמה של ירושלים, שנחם השם ציון, אומר עכשיו בתפילת מנחה, יש כאלה לא אמרו על יום, יש כאלה לא אמרו בלילה, הרבה מעם ישראל לא אמרו. הלילה עכשיו תפילת מנחה, כולנו נגיד נחם, איזה תפילה יקרה זו, נחם השם ציון. ולי, תינות, נחם השם ציון, מה אנחנו אומרים שם, איזה תפילה, תראו שם, טור ברקת כותב, רבי חיים הכהן, הוא תלמידו של רבי חיים ויטל, כותב על סימן תו קוף נון זין, אומר, למה אתה אומר נחם? מי זה נחם השם ציון? אומר, וכי למה? בגלל מה? הוא אומר, נחם השם אלוהינו את אבלי ציון ואת אבלי ירושלים, אך ורק בגלל שהקדוש ברוך הוא בחר בנו בנחמה הזו, לא בגלל שום דבר אחר, ואת העיר החרבה בזויה בשוממה מבלבניה יושבת, וראשה חפוי כאישה הכרה שלא ילדה, הלא רבי אברהם הלוי ברוכים מגורי הארי היה יושב והיה בוכה ומתאבל, וכל השנה היה אומרת נחם. ונגזרה עליו גזרה לא טוב, לא עליכם. אמר לו רבנו הארי, תלך לירושלים, תלך לכותל ושם תתפלל, ואם תזכה ותראה את השכינה הקדושה, אז הוא היה זה שכרך, אתה תזכה בעזרת השם באריכות ימים. הלך לירושלים, הגיע לכותל המערבי, והיה מתחיל להתעונן על חורבן את המקדש. למה רבנו הארי אומר? כי היה ניצוץ ירמיהו הנביא, והיה הולך מהיר את האנשים כל לילה ולילה בתיקון חצות כל השנה כולה. והנה, היה הולך הרב, הלך שם, הגיע לכותל המערבי, הולך, מתחיל לבכות, מתחיל להתעונן, בוכה. לא עובר כמה רגעים, והנה הוא מתעלף ונרדם. נרדם, ופתאום הוא רואה, כך הוא מספר, באברהם הלוי ברוכים, מספר שפתאום הוא רואה דמות של אישה, גנודה, יושבת כאלמנה, כולה שחורה משחור, מקובל, בעולם שהוא ראה אותה, באיך שנכנסים לכותל, מיד בצד, על הצד, על ההתחלה, איך שנכנסים מצד שמאל, ככה מקובל מדורי דורות בזקני ירושלים, ככה מקובל אצלנו שידוע ששם, וגם הרשש, אומרים ששם הרשש היה אומר את התיקון חצות. אומרים למה? כיוון ששם זה פתח בית המקדש. לפני המערה, בדיוק מצד שמאל איך שנכנסים שם. לא, יותר מהמשך. אתה בא פעם לכותל, איתי, אני אראה לך איך. והנה הגיע, בלי נדר, והנה מגיע שם ורואה את השכינה, יושבת גלמודה, כולה יושבת ומצטערת וצועקת. הוא אומר לה, מי את? אמרת לבוש השחורים. אומרת לה, אני השכינה, אני שמתאבלת על ירושלים. אומרת לו, למה אני צריך? אומר לו, רבי אברהם על ברוכים, למה באת עכשיו? אומרת לו, השכינה, בני אברהם, אני באתי בגלל שאתה כולך מצטער על צערי, באתי לומר לך שתפסיק להצטער על החורבן, באתי להגיד לך שבאמת אני אבוא יום ואני אגאל את עם ישראל, אני לא אשאיר אתכם בגלות. אומר הנביא ישעיהו, על חומותך ירושלים הפקדתי שומרים, שאומר על שלך הקדוש, שמה, מה זה על חומותך ירושלים? על חומותך ירושלים הפקדתי שומרים, שמה שלא, כל העוונות שלנו, שלא הם לא יבואו ולא יקלקלו. מי זה הפקדתי שומרים? זה העוונות שלנו. שהעוונות שלנו הם גורמים חס ושלום להביא אויבים. מי זה השומרים? מי הפקדתי שומרים? שהעוונות שלנו לא יביאו את האויבים למטה. מי זה השומרים? אלו תלמידי חכמים, אלו חכמי ישראל, אלה השומרים שלנו. כמו שאומרת הגמרא בירושלמי, יש בירושלמי בתענית, בירושלמי בתענית שמה בדף ג' וגם זה זוהר בתרומה קל"א, על הפסוק אמר שומר אתה בוקר וגם לילה, באו עם ישראל הקדוש ברוך הוא ואמרו לו, ריבונו של עולם, מתי תגאל אותנו? אנחנו מחפשים גאולה, רוצים את הגאולה, שוקקים לגאולה, כוספים לגאולה. באו, אומרת הגמרא שמה בדף ג' עמוד א' למטה, ועוררתיך בנייך ציון על בנייך יוון. אומרת הגמרא, בנייך ציון על בנייך יוון, ושמתיך כחרב גיבור, שכל מקום שגלו ישראל, שכינה גלתה עמהן. אז כיוון שהשכינה גלתה ואנחנו רוצים את הגאולה, אמרו ישראל ישעיהו, רבנו ישעיה, מה יוצא לנו מתוך הלילה הזה? מה יוצא לנו מתוך הגלות? גלות המר והנמהר, מה יצא לנו מהגלות הזאת? כלומר, עד מתי נשאר בגלות הזו? אמר להם ישעיהו הנביא, המתינו ליד שנשאל, כיוון שהלך ירמי יקר, הלך ישעיהו ושאל למעלה בעולם העליון, חזר אצלם, אמרו לו, שומר ממילל. אמרו לו, מה שומר ממילל? הקדוש ברוך הוא, מה הוא מילל? מה הוא אמר? אמר להם, אמר שומר אתה בוקר וגם לילה. אמר להם, היה בוקר, היה גלגאולה, ואחר כך גם באה גלות, באה גם לילה. אמרו לו, וגם לילה.
אנחנו שלחנו אותך שתבדוק לנו מתי יבוא משיח, אתה אומר לנו קודם בוקר, אחר כך לילה, קודם גלות, קודם גאולה, אחר כך גלות. אנחנו רוצים לדעת מתי נמצא מהגלות הקשה הזו. אומר הירושלמי, וזה גם זה בזוהר תרומה כתוב, אמרו לו, אמר להם, לא כשאתם סבורים, לא גלילה כמו שאתם סבורים, אלא בוקר הכוונה, בוקר זה לצדיקים, ולילה לאומות העולם. אמרו לו, אם כך, אם אתה אומר לנו הנביא שעתיד לבוא הגאולה, מתי היא תבוא? אימת. אמר להון, אימת, דעתון, בעיה, מתי שאתם רוצים. אמרו לו, אנחנו רוצים. אם תבעיון, בעיו. אמרו לו, מי מעכב? אמר להם תשובה, שובו אתיו. כלומר, אומר ירושלמי בתענית, דף ג' עמוד ב', שהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא חפץ לגאול את עם ישראל. אין לך משאלה יותר גדולה לבורא עולם כמו לגאול אותנו. הרצון הגדול ביותר של הקדוש ברוך הוא זה לגאול את עם ישראל. לכן אמר לי הרב קוק, לכן תראה משיח בן דוד, כרטב בסטרפולר, והרב חידה מביא בכמה מקומות, על עבודת השם, אומר על שכם, לא מתפללים על ההנאות שלהם, לא מתפללים על המטר, לא מתפללים כלום. אך ורק על כבוד השכינה, לכן גם אל תיתנו דומי לו. מה זה אל תיתנו דומי לו? על הנוגע יתברך. שהוא על דבר כבוד שמו כעניין בתו אשר הוא חרב. אומר האלשך, אם אתה תבקש על השכינה, אז אתה יהיה לך פרנסה. אם תבקש על השכינה, יהיה לך בנים. נשבע אדוני במינו ובזרוע עוזו אם אתגנך עוד מאכל לאויבייך. אומר האלשך, מה זה אם נשבע השם במינו ובזרוע עוזו אם אתגנך עוד מאכל לאויבייך? כי אם אנחנו עובדים את השם יתברך באמת ובתמים, ממילא אנחנו זוכים לגאולה. הרי הזוהר כותב שלמה אנחנו סובלים כל כך בגלות? למה צריך כזה גלות קשה? למה? אז כתוב בזוהר של העתיד לבוא, מודיעים, זה זוהר ביקל, גם יש בזוהר בנוח, בדף סמך א' שם, כתוב בזוהר הקדוש של העתיד לבוא, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, בנוש עולם, למה כזה גלות קשה? אומר להם הקדוש ברוך, אני רוצה שמהגלו מהגאולה הנוכחית, מהאור הגדול, קומי אורי כי בא עורך וכבוד השם עלייך זרה, כי הנה החושך חסי ארץ וערפי לאומים ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך הראי, אני רוצה שרק אתם תהנו מזה. אני לא רוצה שאחד משבעים אומות העולם יהיה לו הנאה מן הגאולה. כל הגאולה, כתוב במדרש תנחום, נראה לי בשמיני, שם כתוב ששבע שנים לא נצטרך להשתמש, לא צריך גז. יש לך רק מהחרבות שיבואו כל אותם עשרות מאות מיליונים שיבואו מכל העולם, וזה אמיתי. וכך המדרש אומר, במלחמת גוג ומגוג, כל כך רק הקטות שלהם של החרבות, והנה הם חזרו לחרבות. אז כולם חזרו לחרבות, כל דאעש וכל, ואתה אומר מה זה ישמעאל, והזוהר כותב, ואין לך, בזה הלשון, שמו דף ט"ז, דף י"ז, שם הזוהר כותב, ואין לך הגלות קשה, כמו הגלות ישמעאל. וכולם אומרים, איפה גלות ישמעאל ואיפה גלות אדום, והנה אנחנו רואים את זה בפועל. רואים איך שישמעאל הולך ומתקרב בכל אירופה, כל אירופה מוצפת בגויים, כל אירופה מצורפת לא רק באדומיים, אלא מצטרפת כל מלכות ישמעאל. כל גרמניה, עכשיו יש לי חבר, היה בגרמניה, חזר, אמר לי, תדע לך, הוא אומר, יש לו פאות, והוא אומר, היה צריך ללכת שמה. הוא חזר, הוא אומר, תדע לך, הוא אומר, שקשקנו בדרכים. הוא אומר, שקשקתי בדרכים, כל אירופה מלאה, כל צרפת, כל פריז, הכל מלא שם, כמה הריגות, כל קנדה, כל המקומות האלה, כל אירופה בכללותה, כל אותם אלה שבורחים מסוריה, מאיראן, מעיראק, מבגדד, כל המקומות האלה, איפה הם בורחים, הולכים לשם, מציפים את אירופה, ואתה אומר, רבונו של עולם, ואתה רוצה משיח, ואתה אומר, איפה גלות ישמעאל? אומרת הגמרא ביומה, בדף יוד עמוד א' למטה, גמרא אומרת, זה גם גמרא בסנהדרין, בדף צד זין, גמרא אומרת שלעתיד לבוא תשע חודשים, זה מבחינה של תשעה ירחי לידה, וזה תשעה ימים של בין המצרים של תשעת הימים. תשעת הימים, לכן לידת משיח מתי היא? בסוף חודש התשיעי. חודש אישה יולדת בחודש התשיעי. מתי זה הצירי לידה בשעה הזאת? שעה של מנחה. שעה של מנחה זה זמן של צירי הלידה של המשיח. שזה תשעה חודשים קשים שלא יבוא ולא יהיה על עם ישראל. ומי יחזיק מעמד באותה שעה? רק אלה הצדיקים שמבקשים על ביאת משיח. רק אלה הצדיקים שלא מפסיקים את האמונה בבורא עולם. כמו שכתוב בזוהר בשלח נ"ה, על הפסוק, כל צופייך נשאו כל יחדיו וירננו, שואל הזוהר, מה זה ירננו? מה זה ירננו? אומר הזוהר הקדוש, ירננו זה ישמחו, למי? רק למי שאלה הם כל צופייך. רק אלה שהם מחכים לצופים, רק אלה שמחכים לנבואה, אלה שמחכים לבניין בית המקדש, הם זוכים בעצם לגאולה. ועל זה אמר הנביא ישעיהו, שוש אשיש בהשם, תגן נפשי באלוהי, כי לבישני מגדי ישע, כי חתן יכהן פה וכגלת תעדיך אליה, שואל להשך הקדוש, רבי יעקב פרדו עליו השלום, מה זה שוש אשיש? למה פעמיים? שוש אשיש, כל הנבואות האלה, נחמו נחמו, שוש אשיש. אחר כך, כי חתן יכהן פה וכגלת תעדיך אליה, תגיד, כמו הקדוש ברוך הוא עושה לנו נחת, כמו החתן או כמו הכלה? אומר רבי יעקב פרדו עליו השלום, תדע לך שיש שני חלקים בגאולה.
יש חלק אחד של הגאולה שהקדוש ברוך הוא רוצה לגאול את עם ישראל, הוא גואל את עם ישראל בבחינה של ביתה. אבל יש גאולה שיותר גדולה, זה גאולה של החישנה. מה ההבדל בין גאולה של החישנה לבין גאולה של ביתה? כותב רבי יעקב פרטו על ישעיהו, בספרו מסכנות יעקב, זה ספר אף לבפלא. זה בנו של חסדי דוד, רבי דוד פרטו, הוא חתן של הרב חידה. כותב רבי יעקב פרטו עליו השלום, הוא אומר, זה ההבדל הזה בין ביתה לבין החישנה, זה הבדל בין אם הקדוש ברוך הוא ממליך עלינו את הגמרא שמה של יומה שהזכרנו אותה, האם הקדוש ברוך הוא מעמיד עלינו מלך כאמן, או הקדוש ברוך הוא שולח לנו ונותן לנו את זה בקרבה אלוקית. זאת אומרת, משהו בגלות כן צריך להיות. משהו בביאת משיח צריך להיות. השאלה, האם זה כבר ננתק, האם זה כבר מתמתק? זאת אומרת, משהו קטן כן יהיה, כי צריך להיות משהו. שאלו פעם איך הקדוש ברוך, איך הגרא אמר שהעולם עתיד להיות, כל המלחמה אמורה להיות 9 דקות, 3 דקות, 3 שעות, כל מיני שיטות יש. לכן אנחנו אשכנזים אומרים בהושענות, הושענה 3 שעות. למה הושענה 3 שעות? שזה 3 שעות של הגאולה. איך 3 שעות? היום אנחנו יודעים, יש אטום, באטום אחד אתה גומר את כל כדור הארץ. אין כדור, אין כלום, ואז משיח מגיע. אנחנו אבל לא רוצים אטום, אנחנו רוצים גאולה. אנחנו רוצים גאולה ברחמים. אומר רבי יעקב פרדו, הכל תלוי איך אנחנו מקבלים מעצה עלינו. אם אנחנו חוזרים בתשובה מעומק הלב, אם אנחנו חוזרים בתשובה פנימית, מתוך עומק הנשמה, אומר יעקב פרדו, אז זוכים להחישנה, זוכים שהגאולה היא מבחינה של כחתן. מה ההבדל בין חתן לבין כלה? אומר, הכלה היא לא קונה בגדים לעצמה. מה שהיום העולם משתבש, אבל באמת הכלה היא לא קונה בגדים לעצמה. הולך איתה החתן, לוקח אותה לחנות, וקונה לה תכשיטים, וקונה לה דברים, כל מה שהיא צריכה. החתן קונה נדוניה לאשתו, הכלה מכניס אותה. אומר, החתן הוא זה שקונה את הקניות, הכלה לא. אומר, מי זה הכלה? כנסת ישראל. אומר, אם אתה רוצה להיות, אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יעשה איתך בחינה של חתן או בחינה של כלה? אנחנו רוצים שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הכל בבחינה של חתן, בבחינה של כחתן יכהן פאר. אומר, כחתן יכהן פאר, זה עם הגאולה בבחינה של החישנה. אומר, אבל כלה תעדק אליה זה בחינה של הגאולה ובחינה של ביתה. זאת אומרת, הגאולה יש לה זמן, הגאולה היא תבוא. אין לך עוד הרבה זמן לגלות הזאת. ויש לך 1,060, ב-1,060 כל רגע כתוב ברמק. בשמות דף י"ז, שכל רגע המשיח רוצה לגאול את עם ישראל, כל רגע הקדוש ברוך הוא מוכן ומזומן לבוא לגאול אותנו. אבל במה הכל תלוי? דבר אחד, השיבנו השם אליך ונשובה. אומר רבי שאול ברוך עליו השלום, והוא תלמיד של הרב הקדוש ממטרסדוף, מנייט רגם, היה גאון הגאונים, בעל משמרת אלעזר. הוא כותב דבר עצום, אומר הרי הנביא אומר, ותאמר ציון עזבני השם, והשם שכחני, וכבר רבותינו בתלמוד בברכות דף למד ב', למד א', למד ב', שאלו, מה זה ותאמר ציון עזבני השם והשם שכחני? אז אני תמיד אומר, מה זה השם השם? יש פה כמו ויעבור השם, השם, יש פה מיתוק בין הוויה להוויה. אומר הגאון רבי שאול ברוך עליו השלום, אומר, תדע לך שבגלות הזאת אתה מתעונן על שני דברים. אומר, דבר אחד, אתה על מה מבקש? על הצער של מה לא לאב שהגלה את בניו, שאוג אישה גם נבאו, כמו שירת הגמל. כי הגמל, מה הוא שר? שירת הגמל, גם זה צריך לדבר שעתיים, רק על שירת הגמל, כמה פירושים ראיתי, כמה פירושים, למה הגמל שר? אדומי ממרוא משעק, שאוג אישה גם נבאו. מה העניין של הגמל דווקא ששר את זה? אלא הגמל, תראה, הוא שותה מים פעם אחת. אני אומר לכם, ביאור שלי יש, ביאור של היעבץ, יש הרבה ביאורים אחרים. יש בזה כמה ביאורים. ביאור אחד, כיוון שהגמל, מה הוא עושה? הרי הוא בשביל, הוא הרי הוא הולך לדרך רחוקה. לכן מה הוא עושה? הוא שותה מים בפעם אחת, שותה, שותה, שותה. לכן השבח של רבקה הייתה, שגם לגמליך אשקה, זה לא הבאתי לך חמורים פה סוסים שמסתפקים בקצת. זה הגמלים שאתה צריך להביא להם ים של שתייה עד שהם רובים את עצמם. ואף על פי כן היא לא הייתה עייפה והביאה. וככה עם ישראל יעשה, ככה יהיה עם עם ישראל בגאולה. בא הגמל, שהגמל זה משום גומלי חסדים, הגמילות חסדים שהיא בונה את הגאולה, בא הגמל ומה הוא צועק? אדוני ממרום ישאג, שאוג ישאג על נבאו, מה הוא צועק שמה? איזה שאגה השנה, הגמל נוהק, נוהם, מה הוא רוצה? הוא אומר, בונו של עולם, למה אתה לא גואל אותנו? ולמה דווקא הגמל? כי הגמל א' רומה, אמרנו רומה גמילות חסדים, דבר שני, כי יש בו תורה, כי יש בו מים, מה הוא שותה כל הזמן? מים, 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 ויש לך ברגע שיש לך תורה וגמילות חסדים, אומרת הגמרא בסנהדרין צדיק ח' עמוד ב' למעלה, אז אתה ניצול מחבלי משיח, אז יש לך הכל מוכן, גם תורה וגמילות חסדים. אומר הגמל, אני עצמי גמל זה גמילות חסדים, ובעצמי יש לי שתיית מים, שהמים זה תורה, אז אם יש לי מים וגמילות חסדים, אז מה נשאר? רק בית המקדש, אז למה בית המקדש לא מגיע? זה שירת הגמל, ככה אנחנו ביארנו, יש ביאורים אחרים, יש ביאור של אמרות השם רוזנבוים, יש לך ביאור של היעבץ בסידור, ויש עוד, בלחם רב, עוד פירושים על גבי פירושים יש, אולי נדבר על זה בלי נדר פעם אחרת, יש הרבה מה לדבר על זה. בכל אופן, אומר רבי שאול ברוך, בזה אני מסיים, למה כבר מגיע הזמן התפילה. אומר רבי שאול ברוך, כותב, יש לך להתענון, להתעונן דבר אחד על מה לא לאב שיגלה את בניו.
שרון גישה על נבאו, על גלות השכינה, על חילול השם בין העבודה זרה, על זה שאתה לא יכול לקיים את המצוות בכל הגולה, בכל המקומות, אז פה בארץ עוד אתה מקיים את המצוות, אבל יש אנשים כבר שמתחילים להתבייש. אבל בחוץ לארץ יש אנשים, בפרט באירופה, בצרפת, במקומות, הולכים שם עם קסקט, לא הולכים עם כיפה. צריכים להיזהר, שם זה מסוכן. אומר, ודבר ראשון, זאת אומרת, אתה לא יכול לעבוד השם כראוי בגלות. אין לך עבודת השם כמו שצריך, עבודת השם אמיתית. ודבר שני, אומר רבי שאול ברוך, זה על הצרות של עם ישראל שמקיפות אותנו תמיד, ובכל צרתם לא צר. והקדוש ברוך הוא, למה עושה? מה הוא עושה עיקר? העיקר הוא עושה את החורבן או את צרות ישראל. אומר, העיקר זה להתעונן על צרות ישראל, אבל לנו יאות לתכונן ולשפוך דמעות כמיים, ולהתגולל באפר על צער השכינה ועל גלות השכינה, על הצער של הקדוש ברוך הוא. ובזה הוא מפרש, אומר רבי שאול ברוך, בזה הפירוש. אמרנו, על חומותייך ירושלים הפקדתי שומרים. אומר, זה הכוונה, שהקדוש ברוך הוא שם, והקדוש ברוך הוא שם שומרים על חומות ירושלים. למה? שנזכור תמיד לפני השם. אתה רואה שמה אלה ישמעאלים נמצאים, אתה אומר, ריבונו של עולם, אלה נמצאים בהר הבית. הייתכן, שואלים אליך ובו, הקדוש ברוך הוא למה שם אותם? הקדוש ברוך הוא שם אותם בשביל, אתה יודע, שאת המקום הכי מקודש לעם ישראל זה הר הבית, המקום הכי קדוש. זה הדבר שנוגע לנו. אנחנו כל היום וכל הלילה, אל דומי לכם, מה זה אל דומי לכם? כלומר, הדבר הנוגע לכם זה הצרות שמגיעות על עם ישראל. אומר הנביא לעם ישראל, אתם אל תדנו דומי לו, אבל אתם תצעקו בקול רק על הדברים שנוהגים לו, רק דברים שנוהגים להשם יתברך. זה העיקר הבקשה שאנחנו צריכים לבקש. וכמו שהמלבים אומר, המלבים אומר שהקדוש ברוך הוא אומר, בל תניחו שהוא ישתוק, ואל תשתקו עד יכולן ויגמר הבניין, ועד שישים את ירושלים לתהילה ולשם. לכן הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אני צריך נחמה, או אתם צריכים נחמה. הוא אומר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, אני רוצה את הנחמה שלכם. אנחנו רוצים להתנחם, אבל הקדוש ברוך הוא, הרי הוא האבל הגדול ביותר. ומה אמרנו? שכמה שאדם אבל יותר, אז ככה הוא יותר מצטער, ככה הוא יוצא. כמה שאדם יותר מצטער, לפי תורת האבלות, ככה תורת הנחמה. אז אם האבלות היא כל כך קשה, אז הקדוש ברוך הוא כמה רוצה את הנחמה? פי כמה וכמה, אומר רבי שאול ברוך, ולכן ותאמר ציון עזבני השם, והשם שכחני. זה אבי מורי הביא לי מתנה, ספר, דפוס ראשון. אומר, ותאמר ציון עזבני השם, והשם שכחני. אומר רבי שאול ברוך, בא הנביא לנחם אותנו, שאפילו שחטאנו, והחטאים שלנו עשו לנו מידת הדין, אף על פי כן גם אז השמאל היא דוחה וימין מקרבת, באה מידת הרחמים וחופפת עלינו. ולכן עזיבה זה לא רק לשון שכביכול עזב אותנו, אלא עזיבה זה לשון עזוב תעזוב עמו, ולשון עזרה. אומר הנביא ותאמר ציון עזבני השם והשם שכחני, וכי חס בשלום הקדוש ברוך הוא שכח אותנו? לא, אלא ותאמר ציון, אומרת כנסת ישראל, השם שכחני הכוונה, עזבני, מה תאמר ציון עזבני השם? הכוונה שהשם יתברך הרים אותי מן הגלות, לא השאיר אותי בגלות, אלא הרים אותי בגלות. עזיבה מלשון הרמה. והשם שכחני זה לא רק הוא לבד, אלא והשם הוא בית דינו, הם באו והרימו והרימו אותנו. אז איך בית המקדש? אנחנו תמיד אני שואל, בבית המקדש נחרב, אתה מתאבל? על מה אתה מתאבל? על חורבן בית המקדש? הרי בית המקדש כתוב גזרה מן המת, שהשתכח אחרי 12 חודש, אז איך אנחנו נשארים לשבת אבלים כבר אלפי שנים? כי בית המקדש לא מת, כי בית המקדש זה חי. ויוסף הצדיק לא נפרד מאהב, לא פייס אותם אלא בבחייה, אומר המדרש בויגש, ולכן כל הגאולה העתידה לא נגלים ישראל מן הגלות, אין לה אך ורק בבחייה. ואין אחד, כתוב בזוהר ביחיד הפרשיות, אין אחד שלא בכה בזמן בית המקדש. כל מלכי מעלה, כל שמיים בארץ, כל מלאכות, כל המלאכים כולם, הם בכו על חורבן בית המקדש. ועכשיו, הזמן הזה שאנחנו נמצאים ומבקשים את הגאולה, מבקשים שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, כמו שאומר המזוהר בזוהר חדה, בזוהר בשיר השירים, בזוהר ביקרא י"ז, בזוהר בבלק רש צדי זין, ואומר שם איכה, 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 למה פעמיים איכה? כי זה מה ששלמה המלך אומר, אם תאמר מה שמה כתוב, איכה, שמה כתוב בשיר השירים, שמה כתוב, פעמיים איכה. אגידה לי שאהבה נפשי, איכה תראה ואיכה תרביץ בצהריים. שם הזוהר ארוך, אנחנו אמרנו אותו שבוע שאמר בשיעור בקצרה, אבל יש שם הזוהר ארוך, אבל הזמן כבר השעון מאיץ, אנחנו לא יכולים, אבל רק שמה כתוב נקודה אחת, שהזוהר שמה כותב שאיכה ראשון, איכה תראה, זה כנגד חורבן בית ראשון. ואחד תרביץ בצהריים זה חורבן בית שני, אבל צהריים זה כבר תוקף הדין, זה הזמן של שעת מנחה. לכן אחד תרביץ בצהריים, מה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא? כפי גודל המכה, כך גודל הנחמה. ולכן המדרש כותב,
על הפסוק ישלח את זכה מקודש, כל טובות וברכות ונחמות שהקדוש ברוך הוא עתיד לתת לישראל, אינו אלא מציון. אז אם אתה בוכה על חורבן בית המקדש, לא כי בית המקדש הוא כבר הלך מאיתנו והוא מת מאיתנו, כי אם הוא היה מת לא היינו מצליחים לבכות, אלא בית המקדש הוא חי מאיתנו. הוא חי, כמו שהרמ"א מפנו כותב. הרמ"א מפנו אומר שבאמת שבית המקדש נחרב, הקדוש ברוך הוא עשה שיחרב לעינינו, לעיני בשר ודם, אבל באמת, הקדוש ברוך הוא השאיר אותו חי וקיים, רק בעיני הגויים, כי לחמתו כלפי הגויים. אבל באמת בית המקדש עתיד בעזרת השם לרדת מאש, ויצאת השמש בציון, כי אתה הוא עתיד לבנותה. הקדוש ברוך הוא שהחליף את בית המקדש, הוא עצמו נתן את האישור, הוא בקרוב, בעזרת השם, יבנה לנו את בית המקדש, נזכה בקרוב לנחמה האמיתית, של כל השם עד הנחמתה, כי אנחנו חטאנו בכפליים, חטא חטאה בכפליים, אנחנו אמרנו תלתא דפורענותא, אבל הנחמות הן לא פי שתיים, אלא יותר מפי שתיים. כלומר זה שיבא דנחמתא. שיבא דנחמתא, לא אחד, לא שתיים. שמע אבו דרם, תראו, כותב איך זה, כל השיבא דנחמתא, זה בינינו לבין בורא העולם. בין כנסת ישראל לבין הקדוש ברוך הוא. נזכה כולנו בעזרת השם. לישועת ישראל. אמן. בעזרת השם נזכה לישועתו של משיח צדקנו. אמן. נזכה להרבות את אחדות בעם ישראל. אמן. להרבות את התורה בעם ישראל. אמן. ובזכות זה נזכה בקרוב בעזרת השם לראות את בניין בית מקדשנו הבית השלישי יורד מאש למעלה, לעתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול הצדיקים ואבני שיש וקדקוד, אבני קדקוד, כמו שכתוב בגמרא בבבא בתרא דף עין, ואיזה אורות גדולים הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו ועליכם במהרה בימינו בגאולה העתידה, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר הצדיק.